מה הנושא? נקרא לנושא בהלוואה. לא, תגיד, דבר על תעלה את הנושא. כן, הנושא הוא בכל מצב שאני אמור להתבטאות, תמיד ייתנו לזה פרשנויות אינסוף. זה אומר ש... ורק בעיני המתייחס אליי בפרשנות שלו לפענח אותי. זה אומר שזה לא בדיוק נכון. שזה מדבר גם רק לא כשמפרשים אותך, גם כשאתה מפרש אחרים זה לא בהכרח נכון. נכון, ומשלים אחד. עכשיו תשתכלו, כל מילה שבן אדם אומר, כל מילה שבן אדם אומר, כמה פירושים אפשר לפרש אותה? מה? יותר רציני. כל מילה שבן אדם אומר, כמה פירושים אפשר לפרש אותה? כמה? לא, כמה? הוא מספר, כמה כמות? לא, זה נגיד לזה. תעלו גם במילה. מילה יכולה להתפרשן לעשר. לא משנה מה מילה, לא משנה. כמה משמעויות אפשר לתת למילה? יש לזה שלוש משמעויות. שלוש משמעויות משפיעות. יש משהו, נוסחה כללית. כל מילה שאתה אומר, אפשר לפרש אותה בין סוף פירושים פחות אחד. בין סוף פירושים פחות אחד? כן, יכול להיות שפירושים יהיו דומים, חלקם יהיו דומים, אבל בעיקרון, כל מילה שאתה אומר, אפשר לפרש אותה בין סוף פירושים פחות אחד. אני אסביר למה. ולמה אין סוף? והמזל הגרוע שגם את הפחות אחד הזה, גם אותו, כשרוצים, אז גם אותו אפשר לפרש. יש עוד פירוש אפשר, אני אסביר. מה זה מילה? מילה זה רעיון. כשאתה אומר מילה, אני רוצה לאכול. נגיד, בוא נגיד, נראה את המילה לאכול. אוקיי. עכשיו, מה זה מילים? מילים זה בעצם רעיונות. אני, יש שולחן, יש קיר, יש אני, יש רוצה, יש לאכול, זה הכל, זה הכל, כל מילה היא בעצם רעיון. היא צורה, היא מחשבה מסוימת. יש צורה? כן, צורה ורעיון זה אותו דבר. כן, עוד פעם, זאת אומרת, כל מילה היא צורה, צורה. היא רעיון כלשהו, אבסטרקטי. מה זה מילה? נגיד שאתה אומר, הרגל שלי, זה רעיון אבסטרקטי. כל דבר זה אבסטרקטי. זאת אומרת, יש משהו, יש צליל מסוים, שכשאתה שומע אותו, אתה נזכר ברעיון מסוים. אוקיי? עכשיו, כל דבר בעולם, כל ישות, ההגדרה שלה היא שהיא לא, מה שהיא לא שאר הדברים, אוקיי? אבל יש דבר, אבל עדיין יכולה להיות שאר הדברים חוץ מההפך שלה. כל ישות, ישות, תסתכלו, לקחתי מילה. הוא אמר מילה. אוקיי, נגיד, אני רוצה לאכול, המילה לאכול. אוקיי, עכשיו, כי אני זה רוצה, זה כבר עכשיו נכנס לסיפורים. אני אגיד, אני לאכול. כולם מבינים מה זה לאכול, נכון? אבל עכשיו, המשמעות של מה שאתה מדבר כרגע היא רק חייבת לבוא בהסכמה חברתית. לא, היא לא קיימת. בוא נגיד, אני רוצה לנתח איך זה עובד. אוקיי, נגיד, למה אני רוצה לאכול? המילה לאכול זאת מילה. עכשיו, כמה פירושים אנשים יכולים לפרש את מה שאומר אני רוצה לאכול? בין סוף פחות אחד. אוקיי, וגם הפחות אחד. עכשיו, מה זה אומר? כי המילה הזאת היא בעצם צורה אחת מתוך אין סוף צורות. יש לנו אין סוף רעיונות אפשריים, ואחד מהרעיונות אפשריים זה מילה לאכול. עכשיו, כל רעיון מוגדר באמצעות ההפרדה שלו מהרעיונות ששונים ממנו, אבל ההפרדה הכי גדולה שלו זה מהרעיון שסותר אותו. זאת אומרת, מה הרעיון שסותר את המילה לאכול? הרעיון לא לאכול. מה ההפך של לאכול? לרעוב? מה לא? נגיד לסבוע. אני רוצה לסבוע. מה ההפך של לסבוע? לרעוב. נכון? עכשיו תסתכלו. אז זאת אומרת, ההפך של לסבוע זה להיות רעב. עכשיו, כשבן אדם אומר, אני רוצה לסבוע, הפירוש המקורי זה שהוא רוצה לסבוע, רוצה להיות שבע. אבל עדיין אפשר לפרש אותו, הוא התכוון, אמר אני רוצה לסבור, הוא התכוון שהוא רוצה שולחן, הוא התכוון שהוא רוצה לעבור דירה, עדיין אפשר לפרש פירושים, אבל יש פירוש, והם עדיין יכולים להיות הגיוניים דרך אדם. אדם יכול להגיד, אני רוצה לסבור, ואפשר להגיד, הוא בכלל התכוון לומר שהוא רוצה שאשתו תשטוף את הבית. ואפשר, כן, הוא התכוון לזה. אבל יש דבר אחד שאי אפשר להגיד שהוא התכוון אליו. מה זה? ההפך. כשהוא אומר, אני רוצה לסבור, אי אפשר להגיד שהוא התכוון, אני רוצה להיות רעב. כי לסבור ורעב זה ההפך. אז למה אפשר להגיד שהוא רוצה שאשתו תשתפר? ברמה העקרונית, לא קרה לך פעם שמישהו אמר לך משהו וחשבת שהוא אמר משהו אחר? ששמעתי לא נכון? לא.
ששמעת נכון, ששמעת נכון, אבל אתה מבין דברים אחרים, אמרו לך א', אתה מבין ג'. אבל זה בדרך כלל כאילו דברים שהם קרובים אחד לשני, נכון, או... נכון, נכון, נכון. יכולה להיות סיטואציה שבה המוח בתת מודע, נגיד אומרים לבן אדם אני רוצה משהו, ובתת מודע שלו הוא שומע משהו אחר. למה? כי הוא לקח את מה שאמרו לו ופרש את זה למשהו אחר. אוקיי, עכשיו, נכון שבדרך כלל אתה מפרש את הפירושים קרובים, נכון, אבל הם קרובים בעיניך באותו רגע. זאת אומרת, יכול להיות שבעינייך באותו רגע, גם מישהו יגיד לך, אני רוצה, אני לא שבע, ואתה תפרשי רגע, הוא התכוון לומר שהבית מלוכלך. למרות שאני חושב, זה גם הגיוני. יכול להיות, נגיד, שמישהו רצה לנקות הבית, הבית היה מלוכלך, והוא עצבני על זה שהבית מלוכלך, ואז מביאים לו לאכול, ואז הוא אומר, אני לא שבע, למרות שהוא אוכל המון, והלא שבע שלו מבטא את, אני עצבני על זה שהבית מלוכלך. זה לא שהוא לא שבע, זה הבית מלוכלך. אבל איך אני מגיע, כי אני חושב שצופה בסיטואציה? רגע, תחכה, רגע, תחכה, שנייה. אוקיי, אנחנו עושים את זה, עכשיו תראו. עכשיו, בעיקרון, זאת אומרת שכל ישות, אבל זה לא אינסוף, תגידים, אני רוצה לאכול, הוא לא יכול... אי אפשר לפרש את זה... פחות ההפך שלו. פחות ההפך שלו בצד ההגדרה. הוא ופחות ההפך שלו, זה פחות שתיים. לא, הוא יכול להיות. אם אתה אומר, אני רוצה לאכול, אפשר להבין שאתה רוצה לאכול, כפשוטו. אבל אפשר להבין שאתה רוצה לרכב על פניים בסביב. אפשר. אני יודעת מה, אני אחדד את זה יותר. אני אחדד את זה יותר. זאת אומרת, אני אומר, אני רוצה לאכול, לא יכול להיות שהוא יתכוון, אני רוצה לרכב על פניים בסביב. אז אני אגיד לך כזה דבר, תסתכלי. כשבן אדם אומר אני רוצה לאכול, בואו ננסה לחשוב, תראו, יש פה שתי רמות, יש פה את הרמה של מה אנשים מפרשים, ויש את הרמה של מה התת מודע מפרש. ויש את הרמה של מה התת מודע של מי ששומע אותך מפרש, ויש מה הרמה של מה שהתת מודע שלך חשב כשהוא אמר את זה. אוקיי? עכשיו, אפשר לפרש אותך, עכשיו יש מה מפרשים אותך. באופן גלוי. זאת אומרת, אני רוצה לאכול, מביאים לך אוכל. לא מביאים לך מיץ. מה? ברמת עומק יותר עמוקה בתפיסה שלך. דוגמה, את אומרת, אני מזמינה בירה. מביאים לך בירה, לא מביאים לך משהו מים. אוקיי? אבל בתת מודע של השומע, כשהוא שמע אני רוצה בירה, הוא שמע גם, בתת מודע שלו הוא שמע אני רוצה מים, אני רוצה זה, אני רוצה, הוא שמע את כל מה שאפשר לשמוע, הוא שמע. הוא שמע הכל, אה? כן, כי בתת מודע, כי זה לא סותר, כי להגיד אני רוצה בירה, להגיד אני רוצה בירה, זה לא סותר את אני רוצה מים. אז מאחר שזה לא סותר אותו, אז מחויב מחויב שכל מה שלא סותר מלובש בתוך הדבר עצמו. זה גם, אה? אז אני מבין ממך שכל הגדרה שמישהו דורש ממני משהו, בתת מודע שבי מחולק המצבים... אתה שומע אותו בקו הרמות. לא, מחולק. אה? אתה אומר, אני מבקש... הנה, תסתכלו שכה, תראו שכה לפי, עכשיו אני מדבר, נכון? דוגמה. לא, אני מדבר. עכשיו, אתה שומע אותי, נכון? אבל אתה שומע אותי כמה פעמים, אתה שומע אותי גם דרכי, אני רק שומע אותי דרך ההד. נכון. אתה רואה, אתה רואה, אז מה מי אתה שומע? אתה שומע כמה פעמים. אבל זה משתלך למחלקה אצלי בתת מודע שלי, שזה שנייה. כן. אצלי בתת מודע מפולק למחלקה של כל שנייה, שיכול להישמע דרך ההד, דרך ההתייעצים מהפה שלך, דרך הרמבו, אבל זה נמצא לסוג, זה מתחלק עם כל מיני קטגוריות. אוקיי. שמהם נובע התפיסות שלי בתת מודע, ואני משייך את זה. כי היא ביקשה בירה, הבירה משתייך למים, משתייך לסוג של נוזל, שהוא מחולק למחלקה מסוימת, שזה נותן לי סוג של... תראה, אני בסוף אסביר איך בסוף אנשים מפרשים בזה, אבל אני רוצה להיכנס לעומק של הדבר. לעומק של הדבר. כשבן אדם שומע את המילה שולחן, שבן אדם שומע את המילה שולחן. למרות שעכשיו בא לי עוד שכן, שהוא שומע שול, כבר יש לו פירוש, אולי שוליים, כמו בתית תשע, כמו ברשת מילות שמושכים. זאת אומרת, שול, אולי... שול, מילה אחרת. כי למש כאילו הוא מריץ לך. אתה עסקת בשוליים הרבה שבוע עכשיו. לא, לא, כי שול, יש מילה שול שנקראת שול הדרך. שול הדרך? שול הדרך. השוליים של דרך, גם זה גם שול. סתם הכל זה שוליים. כן, תסתכלו, את יכולה בצד השני, את יכולה בצד השני, בצד השני.
תראו, לא, אני אמרתי משהו יפה שהמוח, זה כמו בגוגל, שאתה מתחיל לכתוב מילה, נגיד אתה כותב א', מוביל לך. אתה כותב א', נון, משלים לך אותיות אחרות. ככה עובד המוח. כמו שאני אמר. כן, אבל ככה עובד המוח לצורך העניין. ככה עובד המוח. אה? תבדקי איך זה, כי כששומעת צליל, המוח מפרד משייף אותו למשהו. אבל ברגע שאת עושה את הנקודה של המילה, אז הוא מרגע, זה. יש לו כאילו בדיוק אותו דבר, ככה עובד המוח. תהליך לא, זה תהליך כן, אז זה לא מודע כשאת לא יודעת, אבל אני יודע במקרה, אני כן יודע. אוקיי. טוב, לא עובד. תבדוק. טוב. תסתכלו, תראו. המוח, כשהוא שומע, אני מנסה להסביר לכם מה יש במוח, ותצפח תביא לי לפה. אני יכול, אני רוצה להרגיש שאני אלוהים, שיש לי כוח לשלוט בעולם. תסתכלו. המוח, כשהוא שומע את המילה שולחן, כשהוא שמע את השם, הוא כבר ניתח, שמעתי, בסוף הגיע לשולחן, התביית על צורה. עכשיו, הצורה הזאת, בעיקרון, כשבן אדם שומע את המילה שולחן, הוא בעצם מגבש את המשמעות של השולחן לפי המשמעות של כל מה שהוא יודע באופן כללי על העולם, חוץ ממחשבה אחת שכשהוא חושב עליה, שכשהוא חושב על שולחן הוא לא חושב. יש רק מחשבה, כשבן אדם חושב על שולחן, יש רק מחשבה אחת שהוא לא יכול בו זמנית לחשוב עליה, על אין שולחן. כל פעם, שבן אדם שומע את המילה שולחן... משהו אחר בתוך החשיבה של שולחן? כן, אתה יכול להכניס שולחן גבוה, שולחן נמוך, שולחן ליד הים, שולחן משהו, שולחן סיני, שולחן... יש דבר אחד שאתה לא יכול להכניס לתוך המילה שולחן, אין שולחן. כי שולחן זה לא אין שולחן, ההפך המוחלט של השולחן זה אין שולחן. יש שולחן, ההפך שלו זה אין שולחן. לכן כשאתה חושב על שולחן, אתה לא חושב על אין שולחן. אתה לא חושב על כיסא. לא, את חושבת על שולחן, את לא חושבת על כיסא. אוקיי, אז אני לא חושבת על... את באמת לא חושבת? על כלב. ראית פעם כיסא, כלב על כיסא? כלב על כיסא? כן? לא. אוקיי. ראית פעם כלב ליד חתול? כן. איפה, שאת חושבת על שולחן, את חושבת גם על כלב. כלב, תראי, שולחן קופץ לך כיסא. למה? כיסא קופץ חתול. לא, אני מסביר לך. אני מסביר לך, תקשיבי. איך עובד מוח? אסוציאטיבית אפילו לפעמים כן, אבל באסוציאציה, יש רמות של אסוציאציה. שולחן, כיסא, כיסא, חתול, חתול כלב. נכון שזה ברמה רביעית, אבל זה עדיין קיים שם. אבל יש דבר אחד שלא נכנס פנימה, אין שולחן. אסוציאטיבית לא יכול לקפוץ לך, אין שולחן. יכול לקפוץ לך, אבל כשאת חושבת על שולחן, את יכולה פנימה לדמיין המון רמות אסוציאטיביות חוץ מדבר אחד. את לא יכולה לחשוב על אין שולחן, כי שולחן זה ההפך של אין שולחן. אף על פי כן זה נכון רק מצד השכל, רק בזה. זאת אומרת, זה ככה עובד המוח, זה סוג של היררכיות. שולחן זה זה, אוקיי, שולחן בצבע שחור, וכאילו יותר, יותר רחב. עכשיו יש לי כבר כמה צבעים של שולחן, משמעויות השולחן, הריהוט של השולחן, מה שקשור לריהוט של השולחן, הדברים שקשורים למה שקשורים, בסוג של היררכיות כאלה. זאת אומרת שכשאתה שומע את המילה שולחן, כל האינפורמציה שקיימת לך במוח מתארגנת לפי השולחן. זה כמו נגיד שיש לך בראש 100,000 פריטי מידע. 100,000 פריטי מידע קיימים לך בראש, וכשאתה שומע את המילה שולחן, כאילו כל המנגנון מיישר את עצמו לפי השולחן. אתה שומע כיסא, כל המנגנון מהזווית של הכיסא. זה כאילו את אותו כמות אינפורמציה קיימת, אבל היא כאילו כל פעם מתמרכזת לפי, המילה שנבחרה באותו רגע. זה כאילו כמו אינסוף, מתוך הצעה אחד, אז הוא מרכז היקום עכשיו. כן. הוא מרכז, אבל, יש דבר אחד שכשאתה שומע על שולחן, אתה לא חושב עליו, אבל אין שולחן. אתה לא יכול באופן אסוציאטיבי... למרות שאתה אומר שיש שולחן, זה לא שולחן. לא, למרות שכשאתה אומר יש, אתה מתכוון למה, ולא אין. לא, נניח שולחן. נניח שולחן, בלי יש שולחן. למרות שזה כבר גלו מפני. אז כשאתה אומר שולחן, כל הדברים שדיברת עליהם בעצם, אין סוף פחות אחד הזה, זה בעצם אין שולחן. נכון, אבל זה לא אין שולחן מוחלט. כן. נכון, כיסא זה אין שולחן, אבל זה לא אין שולחן מוחלט. תנסי בשקט. אוקיי.
עכשיו תסתכלו, שולחן, אני מסביר עוד פעם, במוח של הבן אדם, ודרך אגב, מה שאני מסביר עכשיו, זה בסוף מככה אנחנו נבין לפי מה אנשים מפרשים פירושים. רגע, אתה יכול להראות את המחשבה שלא יש שולחן, כאילו פחד? הפחד שלא יש לנו כאן? כן, אבל נכון, יכול. אבל זה לא בדיוק באותה שנייה של השולחן. למרות שגם האין שולחן קופץ באותה שנייה. אבל אני רגע רוצה את זה. אני רגע רוצה להסביר לך משהו. הוא שאל אותי שאלה בהתחלה לגבי, לפי מה אנשים בעיקרון מפרשים פירושים. שהוא אומר משפט, מישהו מפרש אותו אחרת. אבל אני סתם רוצה להראות לכם עוד אחד מהבדלים ביני לבין מורים אחרים במרכאות. קודם כל תסביר לי מה בעצם, מה הוא שאל. רגע, תמתין. אני רגע רוצה להגיד משהו אחר, סכם. הוא ניסה להבין משהו. הוא ניסה להבין לפי מה אנשים מפרשים, שהוא מדבר לפי מה הם מפרשים. עכשיו, אני מניח שאם הוא יושב פה על הכיסא, לא מניח. אולי מניח, לא מניח. אם הוא יושב פה על הכיסא מישהו אחר, היה אפשר לתת לו המון תשובות לשאלה שלו. אבל אף אחד לא נותן את התשובה שלי, כי אני אמרתי, אם כבר אני מסביר, אפשר לתת לו תשובות שגרתיות, אתה יודע, הוא כעס על אשתו, אז הוא רב איתך. אנחנו מכירים את התיאוריות האלה. אני אמרתי, בוא ננסה להסביר איך עובד המוח, איך עובדת התפיסה, איך עובדות ההגדרות, ומשם אני גזור למה אנשים מפרשים אותו כך או אחר. זאת אומרת שאני לקחתי את התהליך. הוא אמר למישהו, תעשה ככה, ומישהו שמע אחרת, הבין אחרת, או תורן שהוא שמע אחרת, ואני לוקח את התהליך הזה, ואני מחבר לו אותו לשורש של השורש של התהליכים בתת מודע. זאת אומרת, שתבין מה המוח עובר עליו, כשאמרת לו את המשפט, שתבין מה עבר לבן אדם השני במוח, במודע, בתת מודע, בכל הרמות, ולפי מה הוא החליט לעשות הפוך במה שאמרת לו. איך הוא מבין הפוך? זה לדעתי יותר נכון, כי כשהוא בא ושואל אותך, זה כמו שכאילו, אם תביא לו את התשובות, אז כאילו, לא אוכל סתם. כאילו, זה לא למד, שהוא יהיה דוגמה לבד, יהיה לבד. אז כשהוא מבין את התהליך, אז הוא יכול להשליך את זה לכל דבר. אני רוצה להסביר לו את התהליך. נכון, כי מה שאני אומר זה רלוונטי למלא נושאים. כמו, זה כן, ככה זה התשובה. לא, אם אתה תבין את התהליך, אתה תדע... בכל מקרה, בוא נתחיל מההתחלה. שבן אדם שומע את המילה שולחן, היה לנו פרק על שולחן. יש עוד אחד השולחן. היה לנו פעם על קטע של יש פה שולחן, מה המוח מתמלל, יש פה שולחן. היה לנו על זה פעם סשן. אתה איחרת בו לדעתי, נכון? אתה איחרת בו. כן. לא אפשר, בכל מקרה תסתכלו. בן אדם שומע צליל, קודם כל המערכת תמיד בדריכות. לקבל אינפוטים. אינפוט של שמיעה זה אחד מהאינפוטים. אז אתה שומע, מה זה, שקט או מילה? שועדה? אוקיי, ואז אתה מתחיל לפרש. בגוגל, נגיד שנכתב עכשיו שין ובו. אצלי, הוא יביא לי השלמות, המוח שלך ישר מתחיל לרוץ לפי המילים שהוא הכי זוכר שהוא נתקל בהם לאחרונה. או לפי מילים שנראות להכי גיוניות לסיטואציה, וגם זה משוקלל עם המילים ש... מה זה שומע? שול משהו, שולח, שולח. אולי הוא מבלבל, הוא לא רוצה להגיד שולח, הוא אמר שולח. אז הוא אומר, שולחן. יש איזה סוג של אלגוריתם. נכון, אלגוריתם. אלגוריתם זה לפי מה אתה זוכר, מה יש לך ברשימה של מה שאתה זוכר. האלגוריתם זה לפי מה שיש לך ברשימה שאתה זוכר, פלוס לפי מה שנראה לך הכי קשור לאותו סיטואציה, שזה בדיוק כמו שעובד גוגל. גם מובן המדלת. למרות שגוגל מביא לך לפי מילים פופולריות בעיקר, לפי מילים פופולריות ולפי מילים שקשורות למה שאתה חיפשת. אז זה דומה, זה דומה הסיפור. למרות שגוגל זה בעיה אחרת, כי יש לו אינסוף מילים. הוא מביא לך את כל המילים, הוא כותב שין וב, מבחינתו זה כל, הוא מביא, יש לו ברשימה מיליון אופציות. אצלך אין לך, יש לך גם את האופציות, אבל מתוכם זה רק האופציות שאתה מכיר, כי בגוגל מכיר יותר מילים ממה שאתה מכיר. גוגל מכיר אפילו מילים שנכתבו עם תאוריות כתיב. הוא אומר, רגע, אולי התכוונת למילה ההיא? אולי התבלבלת ואמרת... למרות שלצורך העניין, כרגע אנחנו כאילו עושים ניתוח של המנגנון, אוטו-קומפליט של גוגל, השלמה אוטומטית. כי בגוגל יש דבר אחד שאף אחד לא יביא לך. שאתה אומר לו משהו, נגיד שכתבת, נגיד, רציתי לכתוב שולחן, וכתבת את זה באותיות באנגלית בטעות, יגיד לך, תגיד לי, אולי אתה מבלת, אולי אתה כתבת משהו זה והתפרנת בכלל שולחן. אוקיי, אבל יש, נגיד שבן אדם נגיד כותב את המילה אשפוז, גוגל יכול להגיד לך, אולי התכוונת למילה תפוז, כי דרך אגב תפוז ואשפוז זה אותו אותיות באנגלית במקלדת. לא, זה אותו אותיות במקלדת. זה
אבל יש מילה, יש דבר אחד שגוגל אף פעם לא יכול להגיד לך אולי התכוונת. אני אומר לו שולחן, אף פעם לא להגיד לך אולי התכוונת לאין שולחן. נראה, במובן של ההשלמה האוטומטית, המנגנון במוח לא יכול לפרש את ההפך של הדבר. למרות שכשאתה אומר יש שולחן, אתה מבין את זה רק בגלל שאתה מתרחק מהאין שולחן. כאילו, החווה של השולחן היא בגלל האין שולחן. אוקיי, עכשיו בכל מקרה, בוא נחזור עוד פעם. כשבן אדם שומע... למה אתה מגיע לאין שולחן? שכדי לחוות את השולחן, אתה צריך לא לחשוב על אין שולחן. אתה יכול לחשוב על הכל, אתה יכול לחשוב על שולחן עם כלב, שולחן עם כיסא, שולחן... אתה יכול לחשוב על אין שולחן בלי לחשוב על שולחן. גם לא, מה זה? לא, לא לחשוב על אין שולחן. אי אפשר לחשוב על אין שולחן בלי לחשוב על שולחן. נכון, אבל שחושבת, נגיד שאומרים לך, אין בבית שולחן, אוקיי, מדמנת את השולחן, ואז את מנקה אותו, ואת כאילו מדמנת איזה תהפך של השולחן. ריד, אוויר, כלום. אבל זה איך את מדמנת אין, רגע, אבל זה איך את מדמנת אין משהו. אבל עכשיו אנחנו לא שואלים איך את מדמנת אין משהו, כי האין משהו הוא זהה. נגיד, לדמן אין כיסא, אין שולחן, יכול להיות שבאימג' היא רואה את אותו דבר. כשהיא חושבת על אין כיסא, נגיד אומרים לה, אין בבית כיסא. מה המוח שלה עושה? המוח שלה נכנס לחדר, נגיד, אין פה פיל. איך, מה שאת שומעת את זה, מה את עושה? מדמנת פיל, מוחקת אותה, כאילו לשנייה, שמה את הפיל, מוחקת, או שלא. אני אומר לך, אין פה אריה, שמה מוחקת. אוקיי, ואז את תמיד חוזרת, אחרי המחיקה, את חוזרת לריק. לחלל הריק. וזה מה את עושה, זה מה המוח שלך עושה, כשאת שומעת אין משהו. כי האין הוא אותו אין. אין כיסא, אין זה, בסוף זה אותו אחד. עכשיו, אם נגיד, היא אומר לך, אין מקום בחדר, אז היא מדמנת פה מלא דברים. זה אין אחר. היא מדמר לה. אין מקום, אז הייתה מדמנת פה פילים, הרעות זאבים, רק לא לדמנת שיש מקום. אבל אתה יודע שאומרים שבמוח, כאילו, אין את התפיסה של הלא. אז אומרים. לא. למשל שאומרים, אנחנו לא נפסיד, לא צריך להגיד לא נפסיד, אלא ננצח. לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. אוקיי, במוח יש כן ולא, תלוי מה אתה מתרכז באותו רגע. עכשיו בוא נמשיך, עכשיו, כשאתה שומע את השולחן, נגיד, אז תסתכלו, כשאומרים לה אין שולחן, אין פיל, אין זה, אין זה, היא בסוף, באוטפוט יוצא דף חלק, דף ריק, אומרים לה, תדפיסי משהו בלי שולחן, אוקיי, ריק, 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 אבל כשאומרים לה, תדמייני שולחן, אז היא מתבייתת על צורה ספציפית, תדמייני פיל, יש פה פיל, היא רואה צורה ספציפית, היש משהו, הוא שונה מהאין, כי האין הוא כאילו סוג של אחדות כזאת, והיש הוא בעצם מפריד את הצורות. עכשיו תסתכלו טוב טוב. כשאם הייתי אומר לה, תדמייני אין שולחן, בחדר אין שולחן. אז מה המוח שלה היה עושה? המוח שלה היה מדמיין מקום ריק לצורך העניין. כאילו היה מדמיין משהו, אבל בשביל לדמיין אין שולחן הייתה מדמיינת ריק. ושזה בעצם אומר, שכשאני אומר לה, תדמייני שולחן, יש משהו אחד שהיא לא יכולה לדמיין אותו. את הריק. עוד פעם. אם אני אומר לה, תדמייני חדר בלי שולחן. מה היא תעשה? מה במוח שלה יהיה? המוח שלה התחיל לצייר חדר עם פריטי מידע. היא יכולה לשים פה כלב, חתול, מה שהיא רוצה. לצורך העניין היא גם תשים שם שולחן, ואז היא תוריד אותו ותשים כמו משהו. במוח. כי חייבת להוריד את השולחן. היא צריכה להגיד, אם אמרו לה אין שולחן, היא יכולה לשים הכל בחדר חוץ משולחן. היא בסוף תשאיר מקום ריק. והיא תשים שם ריק. עכשיו בשולחן, כי ידעת מה לא נשים. נכון, אין בעיה. אבל בסוף, באימג' בסוף אומרים לך, תצרי לי ציור בלי שולחן. יודעת מה, בואי נעשה את זה חייבת. תצרי לי ציור בלי שולחן. את תצרי מה שאת רוצה, את יכולה לשים בציור מה שאת רוצה, רק שולחן אל תשים שם. אז מה שיקרה, תשאיר איזה מקום ריק לשולחן, או איפשהו תגידי, אוקיי, אין פה שולחן, ובסוף תביא לי ארכות. שזה בעצם אומר, שאם אני אגיד לך, תצרי לי ציור עם שולחן, את עדיין יכולה לשים שם הכל, אבל יש דבר אחד שאת לא יכולה לשים שם, שאת לא יכולה לשים שם את הריק של המקום של השולחן. את כאילו מצליחים לראות את ההבדל? דוגמה, נגיד שאני לוקח שני ציורים, זהים, התמונה הזאת, אוקיי? עכשיו, נגיד אני אומר, התמונה הזאת בלי צבע אדום, בוא נגיד ככה התמונה הזאת, אוקיי? התמונה הזאת בלי צבע אדום, ואני לוקח את התמונה הזאת עם צבע אדום. As is, אותו דבר עם צבע אדום. מה ההבדל? רק באדום שלו. יש אדום, אין אדום.
זאת אומרת שכל מסביב יכול להיות הכל, המוח מסוגל להכיל הכל, חוץ מאת ההפך של הדבר עצמו. יש אדום, אין אדום. זאת אומרת... הוא לא מכיל את הדבר? לא, אני אומר כאילו, תסתכלו, יש ואין. נגיד שאני לוקח את התמונה הזאת, as is, ושם אותה copy-paste, ובמקום אדום אני אעשה רק שחור לבן, דוגמה. לא, לא, אותו דבר, רק במקום אדום שמתי משהו אחר, לא אכפת לי מה, משהו אחר שמתי, אוקיי? אז מה ההבדל? ההבדל הוא שזה עם אדום, זה בלי אדום. נגיד שההבדל היחיד זה יש אדום, אין אדום. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שבתמונה יכול להיות הכל, אבל אם אני אומר לך אדום, יש אדום, אין אדום, יש רק משהו אחד שאתה צריך לעשות לאון-אוף, רק לצבע האדום, כאילו, פלוס אדום, אין אדום, כמו בפוטושופ, אתה יכול להגיד לו, אם השכבה אדומה, בלי השכבה אדומה, אם האדום, יש, אין, על, על פרמטר אחד. מה זה אומר בעצם? שכשהמוח שומע את המילה שולחן, הוא בעצם מסוגל לדמיין הכל, חוץ מאשר את האין שולחן. וכשהוא שומע אין שולחן, אז הוא מסוגל לדמיין הכל, חוץ מאתה, יש שולחן. המוח בחוויה, מה זה מוח? בחוויה, בתחושה, שאומרים לך, תקנה לי שולחן, אתה יכול לדמיין הכל, חוץ מאל תקנה לי שולחן. חוץ מאני לא רוצה שולחן. הכל אתה מסוגל לדמיין, אבל את ההפך שלו מצד ההגדרה אתה לא יכול לדמיין. זה כמו, אני אתן לכם דוגמה, נגיד בפוטושופ, נגיד שאומרים לך, נגיד אתה מכין איזה ציור, אז יש לך מלא שכבות לאוטים, אתה יכול לעשות און-אוף לשכבה אחת, עכשיו זו אותו תמונה בדיוק, רק הבן אדם אומר לך, אני רוצה בלי הכלב. אוקיי, אתה אומר לו אין בעיה, אתה מביא לו את אותו אאוטפוט, אבל השכבה של הלאוט של הכלב אתה זה. כי המוח עובד גם בלאוטים, נגיד שהמוח רואה תמונה, אז יש לו מלא פיסות אינפורמציה, יש מלא פיסות אינפורמציה, ונגיד שעכשיו אתה מסתכל על התמונה, דוגמה נגיד, נגיד תסתכל על התמונה, מה את רואה עכשיו? ברגע אחד, מה את רואה? באדום בעיקר. אוקיי, לא, תסתכלי, מה זה בעיקר? תתרכזי בשאלה. אני גם רואה מסביב. יפה, אבל ברגע אחד, אם אני אומר לך, תסתכלי עכשיו על האדום, תסתכלי על האדום, את רואה את התמונה? כשאת רואה את האדום, את רואה את התמונה? כן. באותו שנייה. אני רואה. באותה שנייה שאת חושבת על המילה אדום, את חושבת על התמונה, באותו חלקיק, לא באותו שנייה בשעון. באותו חלקיק רגע שאתה מסתכל על האדום. אבל אתה צמד לה את זה, אתה מפרקזת באדום, אבל בגלל המוחה. אבל כשהמוח שלה, כשהיא מסתכלת, תסתכלי על הגבעול, כשאת רואה את הגבעול, את לא רואה את התמונה. באותו מילימטר של מחשבה גבעול, אין תמונה. זה כאילו סוג של זיכרון כזה. עכשיו איך המוח שלך עובד שאת רואה תמונה, הוא מסתכל, בשנייה אחת הוא לוקח 1,000 פיסות אינפורמציה, ואז הוא כאילו מדביק אותם לסוג של חוויה או משמעות. אבל גם את, אם עכשיו תסתכלי על התמונה, אז אם עכשיו נגיד לך תסתכלי על התמונה, מרגישה משהו מסוים. אבל אם אני אגיד לך תסתכלי על האדום של התמונה, תרגישי משהו אחר. אם אני אגיד לך תסתכלי על הגבעול למטה, תרגישי משהו אחר. אני אגיד לך תסתכלי על המסגרת, תרגישי משהו אחר. על אותו תמונה, זו אותו תמונה, אבל המרכז של התמונה הוא כל פעם משהו אחר. אוקיי? זאת אומרת, אבל המוח שלך, ריכוז, אבל המוח של הבן אדם, למרות שהוא רואה תמונה, כאילו בבת אחת, אבל הוא כל פעם רואה אובייקט אחר בתמונה, וזה מצטרפת שלו בגלל הזיכרון, והרשימו, זה גם מצוג של רשימו. כשאתה רואה את התמונה, אז אתה חושב על התמונה כתמונה, יש לך רשימו של מה שראית קודם, וזה מתגבש אצלך למשהו אחד. וגם, אני חושב שזה עובד בלי כזאת מהירות, מה שאתה מדבר עליו, זה בתוך ה... זה כאילו... נכון, בשנייה אחת קרו 100,000 פעולות. שנייה, כן. זה על פי השנייה, זה גם לא שנייה. שנייה זה ארוך. השאלה, האם הבן אדם מספיק מתוחכם כדי להיות מסוגל לתפוס את המחשבות האלה בהבזק שלו, בחלקיק. עכשיו, מה המהירות של המוח? זאת אומרת, המוח מנתח את האינפורמציה באחד חלקי אינסוף. זאת אומרת, אם תיקח את הזמן, בזמן יש אינסוף רגעים. עכשיו, אחד חלקי אינסוף זה בעצם גודל של רגע. כאילו, כמה זמן זה רגע? אחד חלקי אינסוף. אם יש אינסוף, אז רגע הוא אחד חלקי אינסוף, כי זה לא ביחידות של שנייה, הזמן נמדד באחד חלקי אינסוף כפול אינסוף. יש אינסוף זמן, אז כל רגע הוא אחד חלקי אינסוף. וזה נכון? לא. וזה נכון אמיתי? חלק אחד מתוך אינסוף, זה אחד. נכון, כפול אינסוף זה אינסוף. זה אחד. לא, אם אני לוקח אחד כפול אינסוף, אינסוף פעמים אחד, זה אינסוף. אבל
יש לי את כל הטווח. יש לי אין סוף מקום, מתוכו יש לי נקודה עד סוף. אוקיי, אין סוף, אז סתם, צמצמה, נשארת אחד. אני מבחינתי התכוונתי חלק אחד מתוך אין סוף, חלק אחד מתוך אין סוף כפול אין סוף. אז זה בעצם אומר אין סוף. בכל מקרה, בוא נחזור לנושא של ה... עכשיו, מה זה מודעות עצמית דרך אגב? מודעות עצמית זה היכולת להיות מודע בזמן אמת שאתה, נגיד, רואה תמונה, אתה מרגיש משהו, לדעת לנתח למה הרגשתי את זה. הרגשתי את זה בגלל הגבעול, הרגשתי את זה בגלל הצבע, הרגשתי את זה בגלל הכאב שלי ברגע. מה אתה אוהב להרגיש את זה? וזה גם שקלולים. נגיד שעכשיו אתה מסתכל על התמונה, אתה תרגיש אותה אחרת גם לפי הטמפרטורה בחדר. זאת אומרת, אם הטמפרטורה היא כזאת, אתה תרגיש משהו אחד. אם זה עכשיו... מכלול. מה? זה מכלול של דברים מאוד בו שנייה שאני... השאלה, מה זה מודעות עצמית? שכשאתה מרגיש משהו מהתמונה, אתה יודע, רגע, למה הרגשתי את זה? בגלל הזווית של הרגל, בגלל שהרגל נמצאת בלי נעליים, בגלל המזגן, בגלל התמונה, בגלל שהוא יש... אם הוא נגיד אולי יושב פה עכשיו או יש במקום אחר, כשהיית מסתכל על התמונה, היית מרגיש משהו אחר. כי משהו שהוא יושב פה זה הוזיז לך משהו קטן בחוויה, וזה משתכלל לחווה שאתה חווה את התמונה. ומודעות עצמית זה היכולת להיכנס לרזולוציה שאתה באמת יודע איך זה שהוא יושב פה, איך זה משפיע על החוויה שלך שאתה מסתכל על תמונה. אתמול בבוקר בעבודה, היה לך משהו? כן. זה משפיע על הצורה שאתה חווה את התמונה עכשיו. זאת אומרת, אם אתמול לראות לך משהו אחר, עכשיו היית רואה את אותו תמונה, היית מרגיש משהו אחר. זה לא כל רגע לפני עצמו? זה לא כל רגע לפני עצמו לחוות את הדברים? איך אתה סוכר אותי לאתמול? לא, זה לא כל רגע בפני עצמו. למה? כי אם אני אמחק לך את כל מה שיש לך בזיכרון, ואתה תסתכל על התמונה, אתה לא תרגיש כלום. לא תרגיש כלום. תסתכל, תבדוק, תקשיב, תסתכל על התמונה. עכשיו, תחשוב שאני מוחק לך מהמוח שלך את כל מה שאתה יודע על העולם. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע מי אתה, אתה לא יודע מה עברת בילדות, אתה לא יודע שום דבר, אתה סתם רואה תמונה. זה אומר לך משהו תמונה? אני לא יכול להגדיר תמונה. נכון, אתה דבר על להגדיר תמונה. אתה רוצה להגיד שאני קורא לי זיכרון? נכון. שאתה רואה את התמונה לפי מה שאתה זוכר, לפי מה שאתה, כאילו כל מה שאתה זוכר, עושה לו כאילו פופ-אפ של תמונה, פופ-אפ של משהו. זה איפה נובע הזיכרון הזה החלטי? ממש, יש לך מגיל אפס, הספירה התחילה בגיל אפס. ברמה מסוימת, בגיל אפס, ברמה מסוימת לפני גיל אפס. נכון, בסדר, יש בלבלים מסוימים. ברמת הזה בגיל אפס, ברמת הזה בגיל מלפני. השאלה מעניינת, כשאתה מתחיל להגיע לשורש, אז איפה התחיל לשורש? ואם אתה נכנס עמוק, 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 אתה מגיע למקום שבו אתה בכלל לא יודע אפילו אם יש תמונה או אין תמונה. זאת אומרת, אין לך הבדל אפילו בין יש להם. זאת אומרת, שבאחד חלקי אין סוף יש לך אינפורמציות שנכנסות למוח, אבל מה שיש לפניהם, מחוץ לזמן, דוגמה זה כמו, תראו, המוח רואה תמונה. עכשיו, כשהמוח רואה תמונה, אז בכל אחד, בכל חלק אחד מתוך אין סוף, הוא בעצם, יש לו עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה, ואז ביחידת זמן של שנייה, בעצם הוא חווה חוויה שמורכבת מכל האינפורמציה שהוא הצליח לאסוף במשך השנייה הזאת. אבל מה הוא הספיק, אבל מה המוח עשה בפחות משנייה, בפחות מרגע? עוד פעם, המוח בכל רגע אסף אינפורמציה, אבל מה המוח עשה בפחות מרגע? מה זה פחות מרגע? רגע זה הכי קטן. מה החלק הכי קטן? רגע נגיד. נגיד שרגע זה הכי קטן. אז בכל רגע המוח אסף אינפורמציה, אז איזה אינפורמציה המוח אסף בפחות מרגע? בפחות מרגע המוח אסף את האינפורמציה של יש הבדל בין יש להם. שיש הבדל בין שניהם, זה פחות מהרגע. כן, כי כשאין הבדל בין שניהם, גם אין רגע. בדיוק, קודם כל היית צריך לדעת, בדיוק, כדי לדעת שיש רגע, אתה בכלל צריך לדעת שיש הבדל בין שניהם. תראה לו קצת למעלה. אתה קודם כל... יפה. מה לפניכם? נכון. מה אתה יודע? אני שואל לך, מה אתה יודע? לא אכפת לך. כשתגיע לשם, תתקשר, נסביר מה לשם. בעיקרון, הפעולה הראשונה זה התודעה. חובה שיש זמן, היא חובה את עצמה, חובה מקום, שזה אומר היא מבדילה בין יש להם, אז נוצר לה רגעים, וכאילו הכל צף החוצה, ואז עכשיו בתוך כל רגע היא מקפיצה פריט אינפורמציה, אז הוא אומר תמונה, כיסא... מגדירה. יפה. עכשיו בוא נחזור להתחלה. כשבן אדם שומע את המילה שולחן, אסוציאטיבית במוח שלו קופץ כל, כאילו כל האינפורמציה שיש לו מגיל אפס בממורי וגם על לפני,
הכל מתארגן, מתארגן אצלו מחדש לתוך הרגע. לתוך, לתוך הרגע הזה בצורה של שולחן, בצורה של משהו מסוים. אבל יש מחשבה אחת שנמצאת בקצה השני, כאילו כשאתה מארגן את כל האינפורמציה, יש משהו אחד שהוא נמצא הכי רחוק מהמחשבה שאתה חושב כרגע. מה זה? ההפך של הדבר. אנו? אולי זה הכי קרוב, זה לא הכי קרוב. אצלי במה, יש פעמים שאומרים לי משהו, אז אני כאילו חושבת בשביל להבין. כן, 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 לפני, לפני. אבל באותה שנייה שחשבת על השולחן, באותה שנייה המחשבה שהייתה הכי רחוקה ממך, זה המחשבה של אין שולחן. בואו עוד פעם, כאילו, נגיד שאני לוקח רגע אחד, שחשב, נגיד רואים לך שולחן, אוקיי, שולחן, לחלקיק רגע דמיין כלום ואז ראית שולחן, אבל נגיד שרואים לך שולחן, נגיד שיש לך בראש 100 פריטי מידע, ואז אני נגיד שם את המילה השולחן הכי למעלה, וכל שאר האינפורמציות הן נמצאות מלמטה, אבל מה שנמצא בתחתית של המידע זה האין שולחן. כי השולחן, מה ההפך שלא אין שולחן, לכן האין שולחן חייב להיות למטה, ובאמצע יש לי את כל שאר האינפורמציה. אתה מדבר, אבל מה זה השולחן רחוק? ברמה אסוציאטית? לא, ברמה החווייתית, כן, מה האסוציאציה? לא, כן. דווקא האין שולחן זה הרבה יותר קרוב מלפנסי. אני מבין מה את אומרת, אני מבין. אני מסכים איתך שכשאומרים לך שולחן, ההפך, מיידי אין, אולי אין שולחן. או אולי אין שולחן, או... אני מסכים, אני מסכים. מה זה אומר, יש שולחן, זה משהו... אני מסכים, אני מסכים. אבל דרך אגב, כשאת חושבת על אין שולחן, אז מה אולי? אופניים בסין. כי בתוך אין שולחן יש אופניים בסין. אני אבזור עוד פעם. עוד פעם, זה נכון שהשולחן, במכה אחת אין שולחן. צ'אק הגעתי להפך. אפילו לא צריך לנסוע לסין. יש שולחן, אין שולחן. יש שולחן, זה כמו רגע. אני מסכים, אני מסכים. אני רק אומר אבל, שבחלקיק רגע שחשבת על השולחן, באותו רגע הדבר שהכי התרחקת ממנו בחוויה שלך זה ההפך שלו מצד השכל, כי המוח כדי לחוות משהו הוא צריך להתרחק מההפך שלו. התודעה כדי להתרחק, כן, התודעה כדי להתרחק ממשהו היא צריכה להתרחק מההפך שלו, מההפך של ההגדרה שלו השכלית. ההגדרה שהמוח מגדיר שולחן זה על ידי האין שולחן. עכשיו, אין שולחן פירושו, עוד פעם, שולחן זה גם לא כיסא, אבל מה יותר שולחן? האם שולחן זה יותר לא כיסא, או שולחן זה יותר לא... זה כל פעם, יש לי שולחן. אין לי טעם שלו, יש שולחן, יש חדר ריק, ויש כיסא. מה ההפך? מה יותר הפך? לא, מה יותר הפך? כן, מה יותר קרוב? יש לי שולחן, כיסא, אבל להגיד, אין שולחן, זה בכלל רחוק מהשולחן. זאת אומרת, המוח, כאילו ברמת החוויה, הוא חווה את כל הדברים חוץ מההפך. ואז אם נגיד לך, אין שולחן, אז זה יתהפך. למרות שאם אומרים לך, יש שולחן, אין שולחן, יש שולחן, אין שולחן, אתה כבר מבלבל בין יש לאין, ואז אתה כבר לא, אתה כבר לא יודע אם יש או אין. כאילו, ואז שני הקצוות מתחברים. כי מספיק שאומרים שולחן, זה לא משנה אם אומרים יש שולחן או אין שולחן לפני, מספיק שאומרים שולחן, זה כבר יש לך את התמונה בראש. אבל אין לך את ההפך, נכון, אבל אין לך את ההפך שלו. למרות, לא, אני ממש לא חייב אותם. כשאומרים לך מילה, נגידו לך, יש שולחן, את אוטומטית אומרת, אוקיי, ולא אין שולחן בראש. אבל בשנייה שם... אם אין שולחן, אז אני גם אדמין שולחן, אבל אני אבין שזה אין. שזה מה ש... יפה, יפה, אבל כשתחשבי על האין, אז באותה שנייה יכולת לדמין הכל חוץ מאשר את השולחן. אבל בכל מצב אתה נותן להגדרה בשישית הדין שאין. אבל מה אין? אז המוח שלי עובד בתמונות, בקישור... אני מסכים איתך, זה אחד אחרי השני, אני מסכים איתך. אין שולחן לשתי מילים, נכון? זה לא שאני מדמיין את חדר. אין שולחן לשתי מילים, נכון? אין שולחן לשתי מילים, נכון? יש שולחן לגב שתי מילים, נכון? שולחן לגב שתי מילים, נכון? כי כשאומרים לך שולחן, בדיפולט את מוסיפה יש. נח, לכי לשולחן, ליש שולחן, לא לאין שולחן. בדיפולט יש כאילו דיפולט, שאמרו לי יש שולחן, אני תכוון להגיד יש שולחן. אוקיי, בדיפולט, אתה מוסיף את היש. עכשיו המוח פועל באחד אחרי השני, אבל כשאומרים לך יש שולחן, הדבר שאתה הכי רחוק זה ההפך שלו. נכון שחשבת גם עליו, כדי להתרחק ממנו אתה גם צריך לחשוב עליו דרך אגב, גם כדי להתרחק ממנו. בו זמנית? לא. נגיד בו זמנית, כן, בו זמנית. כדי להתרחק ממנו אתה צריך לחשוב עליו. זאת כדי לחוות את השולחן אתה צריכה לקחת יש שולחן, למחוק, ואז אתה יכול לחוות את השולחן. זאת אומרת שאם בראש יש לך 100 פריטי מידע, בראש, במוח, אומרים לך כיסא, מה שאת עושה בעצם מדמיינת כיסא, מדמיינת אין כיסא, אז לוקחת את האין כיסא, דוחפת לסוף הרשימה, את היש כיסא שמה בהתחלת הרשימה, ובאמצע, וכל שאר האינפורמציה נשארת באמצע לפי ההקשרים שלו לכיסא, או לפי ההקשרים שלו לאין כיסא. מה שיותר קשור לאין כיסא יהיה שם, מה שיותר קשור ליש כיסא יהיה פה. אוקיי? זה קשה לי להבין את זה, כי המוח שלי לא עובד ברשימות.
נכון? נכון. אבל בכל רגע יש משהו אחד שהוא יותר מאחרים, גם נכון? כל, כן, כאילו נגיד אם יש מסך מרכזי, אז... תקשיבי, את עכשיו דיברת על נושא אחר, את עכשיו דיברת על איך זה מתבטא בפועל כשאני מסתכל על המוח במעבדה, אוקיי? אבל בואי נראה מבחינת ארגון פריטי המידע במוח. במוח יש לך עכשיו בזיכרון X פריטי מידע, נכון? כמה פריטי מידע, נגיד? 100, 1000, מיליון. במוח שלך כרגע, בסך הכל הכללי, בסך הכל הכללי, כמה יש? לא משנה, לא מסתכל, לא צריך... בסך הכל הכללי יש לי אינסוף. לא, זה לא אינסוף, זה דברים שאת לא יודעת. אז נגיד, האינסוף הזה נגיד נקרא לו מיליון, מיליארד. אוקיי, מיליארד, אוקיי. ביליארד. 100 ביליארד, 100 טריליארד, לא משנה, מיליון. מספיק מיליון, לא יודע לספור, עד מיליון. הלאה, עכשיו. בתוך המיליון האלה, יש המון אינפורמציה, יש אינפורמציה בחוץ, אינפורמציה בפנים, אינפורמציה רדומה, אינפורמציה שתתעורר, יש כל מיני סיפורים ועניינים, יש כל מיני, יש המון זבל שם בפנים. עכשיו, זבל זהב אבל, לא, זה זבל ששווה הרבה כסף. לא כסף. סתם, לא משנה, באתי להגיד שלא תיפגע במילה זבל, איזה זבל, זבל יקר. תיפגע. לא, אני בסך הכל רציתי להגיד את האמת, שזה כן, יכול להיות שווה זהב. אמרתי בסך הכל. טוב, תקשיב, הלאה. כשאת שומעת את המילה שולחן, מה שקופץ לך בחוויה, בתחושה, במחשבה, המילה שהכי בולטת מתוך כל המיליארד פריטי מידע זה שולחן. אוקיי, יש משהו שקופץ לך. עכשיו, כשהוא קופץ לך, יש משהו שנדחף לקצה השני של הרשימה, שזה אין שולחן. כל מה שקשור, כל מה שמייצג שולחן עולה למעלה, כל מה שמייצג הפך של שולחן יורד למטה. זה הסיפור. זה כל הסיפור. האם יש משהו שמטריח את זה? מה מטריח את זה? נכון, כי אם המעלית עולה, זה אומר שיש משהו מלמטה. בדיוק. ואם המעלית עולה לקומה 5, אז המשקולת נמצאת לא למטה. לא, כן, אבל אפילו קרובה, בדיוק. לא, תלוי בכמה קומות של בניין. תמיד. תלוי בכמה קומות של בניין. יכול להיות קומה 5, אבל המעלית נמצאת למעלה איפה שהוא. תמיד תהיה נגישה לריק, לעיניים. את ההפך שלו, צריך את הקונטרסט שלו. כן, לא מבין לך כמעט. יש משהו שמחריח את זה להיות כאן. לא הבנתי. קודם כל אל תחייך, דבר רציני. אתה רוצה יחס רציני? למה אתה רוצה? הוא זרק לשאלה. טוב, אני אשתם. אתה רוצה שאני אתייחס אליך ברצינות? אני לא אוהב, אחי. לא, רציתי להגיד לו שאם הוא רוצה שאני אתייחס אליו ברצינות, אז אני צריך לא לענות לו עכשיו. נכון. תשאל מכובד, כי כשהוא שאל אותי הוא התחיל לחייך. אני לא, אין לי זמן למשחקים. לא, בסדר. שהוא לא רציני. בסדר, תקשיב. שהוא לא רציני. צריך לשאול ברמה רצינית, לא משחק שש בשפו. פה משחקים סנוקר. אוקיי, בוא נמשיך. הלאה. עכשיו, מה שאני גם אחדד, שכל מה שאני אומר זה מצד השכל, למזלנו הטוב או הגרוע יש גם אין שכל, ובאין שכל גם כשאתה חושב על שולחן, אתה חושב על אין שולחן. בו זמנית. זה בשורש. שורש? באיזה שורש? שורש התחלתי שלו. שורש על משהו. שורש התחלתי שלו מאחר המפרדות שלך. גם אתה מחייך עכשיו, זה רציני שאני אומר לך עכשיו? אל תענה לי. בוא נמשיך קדימה. עכשיו בוא נמשיך קדימה, עכשיו תסתכלו. אחר כך בהפסקה ניתן אותו נושאים. עכשיו תסתכלו, תראו עכשיו, כשאתה מדבר עם מישהו, עכשיו בוא נחזור להתחלה של השיחה. כשאתה מדבר עם מישהו ואתה אומר לו משפט, מה קורה פה? יש פה שני מוחות. יש את המוח של מי שדיבר ויש את המוח של מי ששמע את האינפורמציה. עוד פעם, כשאתה אומר למישהו משהו, יש את מי שאמר את האינפורמציה ויש את מי ששמע את האינפורמציה. עד כאן נכון? עכשיו, כשבן אדם אמר את האינפורמציה, שהוא אומר לו, אני רוצה שתגיע היום לפגישה, נגיד. עכשיו, בוא נראה מה עבר במוח שלו, ובוא נראה מה עבר במוח של זה ששמע את מה שהוא אמר. עכשיו, כשהוא אומר למישהו, אני רוצה לפגוש אותך היום, בעצם במוח שלו היה את כל האפשרויות. זה שזימן. כן, זה, בוא נדבר על זה שדיבר. זה שזימן. כן, זה שזימן. אוקיי, זאת אומרת, אני רוצה לפגוש אותך היום. היה בעצם את כל האפשרויות האפשריות, והייתה אפשרות אחת שאתה הכי רחוקה. אני לא רוצה לפגוש אותך היום. הרי את האפשרות של ההפך היא הכי רחוקה. כשאתה אומר אני רוצה לפגוש אותך, במוח שלך, מה ההפך של אני רוצה לפגוש אותך? אני לא רוצה לפגוש אותך, או אני רוצה לא לפגוש אותך. יש גם שני הפכים. יש אני רוצה לפגוש אותך, יש אני לא רוצה לפגוש אותך, ויש אני רוצה לא לפגוש אותך. אבל
יש, אני רוצה לפגוש אותך. יש, אני לא רוצה לפגוש אותך. ויש, אני רוצה לא לפגוש אותך. זה בכלל בצד השני של הסיפור. זה נפצת לדבר אתמול. רגע, מה אתם בין זה לזה? על הקטע שאם אני כבר יוזם את הפגישה, יש איזה מנגנון שלא יכול להגיד לי לא רוצה. כמו שאמרת לי, אתה צודק. לא, ותקבל גם אתה. נכון, תן לו צדקה, ותקח לו. לא יכול להיות. נכון, תן וכך בו דברים. יש לו יוזמה. אם אין לי יוזמה, זה בסדר. אני אחבר את זה גם לזה. אני אחבר את זה גם לזה. אחר כך נזכור לחבר את זה גם לזה. עכשיו תסתכלו. ואחר כך ננסה לראות איך זה קשור לנושא של שלמות. איך בן אדם יכול להרגיש שלמות רגשית. נזכור, נזכור. אז תסתכלו, תראו. עוד פעם. כשאתה אומר למישהו, אני רוצה לפגוש אותך, יש שני הפכים. אחד, אני לא רוצה לפגוש אותך, ויש אחד, אני רוצה לא לפגוש אותך. אני רוצה לפגוש אותך, מה ההפך שלו? אני לא רוצה לפגוש אותך. ומה ההפך יותר קשה שלו? אני רוצה לא לפגוש אותך. יש, אני רוצה לפגוש אותך. יש, אני לא רוצה לפגוש אותך, ויש, אני רוצה לא לפגוש אותך. מה ההבדל ביניהם? אתה לא מדבר? יש, אני רוצה לפגוש אותך. יש, אתה יודע, אני לא רוצה לפגוש אותך, אבל אם תבוא, אולי נשב לקפה. ויש, אני רוצה לא לפגוש אותך. אני נמנע בכל מצב. כן, אני רוצה, כמו שאתה אומר, אני רוצה לפגוש אותך, אני רוצה לא לפגוש אותך. אם אני יודע שאתה מתקרב, אני עובר העיר. זה הכל, אני רוצה לא לפגוש אותך, אוקיי? עכשיו, שהמוח שלו אומר למישהו, אני רוצה לפגוש אותך. כאילו יותר חיוב של הלא רוצה. כן, יותר חיוב של הקונטרסט. עכשיו, כשאתה אומר למישהו אני רוצה לפגוש אותך, בעצם במוח שלך יש את כל הפירושים האפשריים, כאשר באמצע יש את אני לא רוצה לפגוש אותך, שזה נקרא אפשרי, ובהפוך שלו יש את המחויב הנגדי. יש מחויב לפגוש אותך, יש מחויב לא לפגוש אותך, ויש אפשרי לפגוש אותך או לא לפגוש אותך. אז הלא אפשרי זה אומר שאם תהיה פגישה או לא תהיה פגישה, זה בסדר. נכון, זה נקרא אפשרי לפגוש אותך. יש אני רוצה לפגוש אותך, שזה נקרא מחויב לפגוש. יש אפשרי לפגוש אותך, לא מחויב, אפשרי. ויש מחויב לא לפגוש אותך. עכשיו, במדרג במוח, אתה אומר, אני רוצה לפגוש אותך, בעצם באמצע יש לך אני לא רוצה ולא לא רוצה, שזה אפשרי, ובהפך שלו יש את המחויב שאני לא רוצה. זאת אומרת, שאתה אומר, אני רוצה לפגוש אותך, יש המחויב לפגוש, אתה כאילו לוקח את הצורה של לפגוש, הופך אותה למחויב, הצורה של, ואז בעצם יותר רחוק ממך זה האפשרי לפגוש או לא לפגוש, ויותר רחוק ממך מחויב לא לפגוש, כאילו הצורה הפוכה בצד השני. אז כל זה בא לידי ביטוי. רק שתבין שמה שאני מסביר עכשיו, בעיקרון, כדי להבין את זה, כי כל משפט פה יש לו אינסוף זה, צריך, אחרי כל מה שדיברנו עד היום, עכשיו אפשר להבין מה עובר לך במוח כשאתה מסתכל על תמונה. כאילו, כל מה שדיברנו על היום, מחויב, אפשרי, דבר, היפוכו, הגדרה, נמנע מצד עצמו, מצד דבר אחר, מצד השכל, יש שכל, אין שכל, כל הדבר הזה נותן לך הבנה, שכשאתה אומר למישהו, אני רוצה לפגוש אותך, בוא תבין מה עבר לך במוח באותו רגע. אבל כל זה קשור לקטע כמה אני נותן לזה ביטוי ראשוני כביכול. אני רוצה לראות את התמונה, כל כך רוצה לראות את התמונה, מה שרצינו, אני רוצה לראות את התמונה. יש לזה הקשרים וקשר שאם תהיה פגישה או לא תהיה פגישה. נכון, השאלה כמה אתה גם רוצה. נכון, נכון. הדיבור השני שנותן לי את ה... נכון, גם כמה עוצמה. נכון, נכון. הוא אומר, יש, אני רוצה לפגוש אותך בעוצמה 7, אז במילה, אני רוצה לא לפגוש אותך, הוא במינוס 7. אבל אם אני רוצה לפגוש אותך 100, אז אני רוצה לא לפגוש אותך, זה במינוס 100. גם. איך, אבל איך ההשוואה? אני שומע כל סכום, אני... רק אבל רגע, אני אומר, תראו איזה יופי שבסוף כל האינפורמציות מתחברות לך למהלך אחד שאתה רואה מולך קיר, תבין מה עבר לך בו כמה עבודה הייתה בשביל הרגע הזה, 0.1%? שפעם אחת תבין מה... שפעם אחת שאתה רואה קיר, תבין מה עבר לך במוח. וכמובן שכל מה שהסברתי עד עכשיו, זה גם כן רק דוגמית. כי כשתבין את כל הסיפור, אז פעם אחת שתגיד אני, תבין למה התכוונת. כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? זאת אומרת, יש פה שולחן, מה זה יש פה שולחן? מה זה יש בכלל? אתה צריך את כל האינפורמציה לאסוף, עכשיו הבנתי מה זה אני. פעם אחת להבין את זה, אבל אני כאילו אומר, תראו את המהלך שהווידאו הזה, בצורך העניין, הוא מורכב מהמון הרצאות שדיברנו עד היום. כל דבר הוא יש לו נגזרת. יש מלא תהליכים פה של זמן, מקום, איך נוצרת הודעה, הפרדה בין יש להם. אז אתה מדבר איך נעשה בין חשיבה לחשיבה, זה המרווח הרצר הזה בין חשיבה לחשיבה. לא, זה בין חשיבה לחשיבה, זה מה שקורה בפחות מרגע. פחות מרגע?
בין מחשבה למחשבה יש את מה שקרה. בין מחשבה למחשבה, כמה זמן עובר? אוקיי, מחשבה תופסת רגע. אז כמה זמן, יש פנוי בין מחשבה למחשבה? חצי רגע. לא. אתה יודע כמה זמן, לא. מה יחידת זמן הכי קטנה? רגע. רגע. אין אלפית רגע, רגע זה הכי קטן. אלפית רגע, זה הכי קטן. תגיד לי את ההגדרה הכי קטנה, מה ההגדרה הקטנה? אלפית רגע? אתה יודע כמה זמן מחשבה תופסת? אלפית רגע. מחשבה לוקח לחשוב אלפית רגע. הכי קטן זה אלפית רגע. מחשבה ממלאת לך אלפית רגע. אז בין מחשבה למחשבה, מה יש? אם זה אלפית רגע וזה אלפית רגע, אז מה יש במחשבה למחשבה? שתי אלפיות? לא, יש אין רגע. אין רגע? כן. אז מה, אין הפרדה? לא, באין, אין הפרדה. ההפרדה זה אין שכל. באין שכל יש הפרדה. זאת אומרת, בין המחשבות יש לך את מה שיש מחוץ לזמן ולמקום. ואז שם לא מתבטל. שם יש את האין שכל. האין שכל מתרחש. מה? לא מרגישים את זה, כי זה מהר. לא מרגישים? לא מרגישים? לא מרגישים. לא מרגישים? נכון. אני לא מרגיש. יפה, כן. תגיד, אתה לא מרגיש. מי זה לא מרגישים? תדבר על עצמך. לא, אוקיי. אני לא מרגיש. הלחיץ אותי, אמר לא מרגישים, תכליל אותי ואיתי איתו. אמרתי, לא, אני כן מרגיש. אתה מרגיש. אני חושב במימיה. כן. אתה אומר, בעצם, אני לא מרגיש. הייתם שימו לב, נגיד הוא אמר את המילה, לא מרגישים. המילה מרגישים לכאורה. מה הוא בסך הכל אמר? שלא מרגישים. למה הוא דיבר בלשון רבים? למה הוא מרגישים? המילה מרגישים היא סוג של הכללה. לא, לא. עוד פעם, לך קפץ גם אי אפשר, אבל המילה מרגישים זה לשון רבים, יש משמעות למה הוא אמר לא מרגישים, למה הוא אמר אני לא מרגיש. הוא רוצה להגיד שלדעתו. הנה, ולא קפץ לו לקחת אחריות, לא קפץ אי אפשר. אני שמעתי מהאו, אז אני רואה את השאר. כל אחד קפץ לו מה שמציץ לו. זה מה שאתה אומר, כמו שמעות, קצת שמעתתי. עכשיו תראו משהו יפה, אתה אמרת לא מרגישים. היא הבינה בקטע של אין אפשרות. הוא הבין בקטע של לא לקחת אחרות. רגע, אבל אני, שאתה אמרת לא מרגישים, אמרתי, מה זה מרגישים? הכללה. מה ההפך של הכללה? זה בודד. אמרתי, אל תכליל אותי. אומרת, אני ראיתי את הדבר, את ההפך שלו. מרגישים, ההפך שלו זה, כאילו, ההפך של היוד מם, זה הבודד. אז אמרתי, רגע, מה זה מרגישים? מרגישים זה מכיל את כולם. ומרגיש שזה אתה מדבר על עצמך, ואז אני כאילו חוויתי שכשאמרת את המילה מרגישים, אני חוויתי שאתה מכליל אותי איתך. הם חוו עוד משמעויות, תראה, הם אסוציאטיבית שאתה אמרת מרגישים, קפצו להם אסוציאציות של דברים שהם לא מנוגדים למילה מרגישים, או לא מחויבים, נגיד, יש, רגע, לא מרגישים, אבל יש אפשרות על לקיחת אחריות, כל אחד קפץ למשהו. אבל אני כאילו, כשאמרת את המילה מרגישים, אשר הייתי, מה ההפך שלו? כי מרגישים זה הכלה, מכליל. מה ההפך שלו? לא מכליל. כאילו, אני מראה לך שאפילו פה יש את הקטע של הדברים הזה ויש ההפך שלו. כן, אני הבנתי, אבל אתה גם מדבר, אני חושב שאחד הסיפור, אני מניח, שזה פשוט אתה מדבר בכלליות, אז אני עליתי לך גם בכלליות. אני מדבר בכלליות, גם זאת הכללה. אתה לא מדבר בכלליות, אתה מדבר על עצמך? לא, אבל אני בדרך כלל מדבר לא על עצמי, אני מכליל, אבל לא את עצמי בפנים. יש הבדל למה שאמרת עכשיו, אבל להפריד את עצמך. ואף על פי כן, אתה צריך להיות ערני, במה אני מדבר, מה אתה מדבר. אתה צריך לדבר לפי מה שאתה, לפי מה שהכי אותנטי לך. אני רציתי להגיד גם מה... סדר. אתה דבר על עצמך, ואחר דבר על עצמו. יש רווח בין המחשבות? אין, יש רווח, אבל אין שם, אין אפשרות להיות שם. אין שם אפשרות. כן, כי יודעת מה יש בין שתי מחשבות, עוד מחשבה שלישית. אין שום דבר במחשבות. זה שיביאו אותנו להגיד שאין כלום שם, צריך להיות שם, זה קשקוש. זה קשקוש. יש עוד מחשבה, זה... אפשר להיות בין המחשבות. אפשר להיות בין המחשבות, אבל בשביל זה אתה צריך לא להיות בכלל. זה לא נכון. בין המחשבות יש עוד מחשבה. או שלהיות באוטופיה. בין המחשבות יש אין שכל. בין המחשבות יש את המחוץ של השכל. אני שואל שאלה. כן. אתה בא ואומר... תגיד לי, אני לא... דבר, לא? אבל הוא אומר כאילו, על הקטע הזה... אז תגיד, הבנתי שאתה אומר, או אני חושב שהבנתי שאתה אומר. מה שהבנתי שאתה אומר, אוקיי. שיש כמו ספקטרום כזה. עכשיו, אני אומר אוקיי. שהוא כל פעם מתארגן מחדש, לפי מה ששכונות אומרת. מרכז היקום, באמצעות הדעה, המרכז של היקום, כל האינפורמציה מתארגנת מחדש, לפי מה שיש לך באותו חלקיק רגע בראש. אבל אוקיי, אוקיי, ולמה זה? כאילו, אני מדבר על הנקודה הראשונה, שמשנה. למה זה מי? לא הבנתי. קודם כל, כשאתה אומר, קודם כל, אוקיי, בוא נסתכל על שני נקודות.
נקודה ראשונה זה בעצם שאתה אומר שאני חווה את הדברים זה ביחס למשהו. החוויות כלומר, העוצמות הן כל הזמן ביחס למשהו. אבל איך זה התחיל? לא התחיל. איך ההשוואה הראשונה? הנה, אמרתי לך, לא התחיל. תשובה, כשאתה אומר איך זה התחיל, זה כמו מי ברא את העולם, איך העולם נברא. רגע, רגע, לא, תעצור, אני מסביר לך. איך העולם נברא? זה שאלה מפגרת. כי אני אומר איך הוא נברא, כבר הנחת שהוא נברא. כבר הנחת שהוא לא היה, ועכשיו השאלה רק איך הוא הופיע. לא, לא, הוא תמיד היה פה. מה זאת אומרת, תמיד היה פה? הוא תמיד היה פה. אתה אומר איך זה התחיל? זה לא התחיל, זה תמיד פה. תמיד זה ממשיך ככה, אתה נוסע ללא התחלה, ללא סוף. אין התחיל, אין אמצע, אין סוף. אתה לא אין אמצע, יש אמצע, אבל זה תמיד מתקדם. אני מתכוון על... אני יודעים מה שאתה אומר. אתה יכול לשאול שאלה אחרת? מי מחליט שזה ענוע לפה ולא לשם? לא, זה הנקודה השנייה. יש שאלה אחרת. מה מכריח את זה להיות ככה או לא אחרת? מי החליט ש... עוד פעם, למה אתה מוסיף? מי החליט שמשהו מכריח? נכון. מי מה זה מכריח? האם יש משהו שמכריח? לא, מי אמר שיש משהו שמכריח? אם זה לא, אין משהו שמכריח, אבל עדיין יש שאלה. אוקיי, אז למה ככה זה לא אחרת? נכון, זה לא קשור, תשאל למה זה ככה ולא אחרת, אל תשאל. לא, אחי, יש משהו שמכריח, אז נשאל. אולי זה ככה ולא אחרת ולא מוכרח. אבל אם יש משהו... זה ככה ולא אחרת ולא מוכרח. לא מוכרח, אוקיי. אבל זה ככה ולא אחרת. אז תשאל למה זה ככה ולא אחרת, רק מצב אם מכריח, אל תדחוף את המכריח. השאלה קיימת גם בלי מישהו שמכריח. למה זה ככה ולא אחרת? אם משהו מכריח, אז לא זה. מה? אם משהו מחייב, אם יש משהו מחייב, אז יש משהו מפעיל. כן, אבל זה לא מחויב, בכל לא שזה... בכל מקרה, תשאל אם זה לא משנה, בכל מקרה, התשובה לשאלה הזאת היא שאין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אבל אם תהיה מספיק רצינית, תראה שאין שאלה. זה הכל. אין תשובה מוחלטת לשאלה, אבל אם תהיה רצינית, תראה שאין שאלה. יש תשובות לשאלה, אני יכול לבית לך מלא תשובות, אבל הן לא מוחלטות, אתה רוצה תשובה מוחלטת? אני גם אשאל תשובה לשאלות, אותה שאלה אני אשאל על אותה תשובות. ולכן, אם תבין פעם אחת מה עובר לך במוח כשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה לא תשאל את השאלה הזאת. הנה, דוגמה, קח את השאלה הזאת עצמה, זה שאלה. אתה רואה תמונה, אתה מרגיש משהו, שאלה זה גם כן משהו. למה שאלתי את השאלה? מה יש מאחורי השאלה הזאת? מאיפה באה השאלה הזאת? איך הגיע לפה? השאלה הזאת תגיע, אתה תפרק אותה ליחידות הכי קטנות שלה, ואז בסוף תראה מה שיש בחוץ, אבל לא תראה את השאלה. אז מה זה אומר, אני קורא את השאלה? גם מה שאמרתי עכשיו, גם זה לא נכון, כי בסוף אתה גם תראה את השאלה וגם תראה שאין שאלה. כי בחוץ זה לא רק אין שאלה. בחוץ זה יש ואין שאלה. מה אתה אומר? אני רוצה לעזור למצב שדיברנו על האופציה שהוא ברח עם הקטע שהוא אמר, הוא החליף בקולקטיב. מרגישים. בפרשנות שאתה נתת על המצב הזה שאתה מכליל אותך ופונקציה פרטית של מה שאני והיא הגדירה הגדל אותך גם מצב בספונטניות שלנו גם מצב קולקטיבי כזה נכון אז יש הבדלים גם כי פה אתה עשית פרשנות אחרת שלא עכשיו אני מדבר שהפונטניות שלי ושלה יותר חזקה משלך זה נכון נכון ראית, אבל אני אגיד לך לא, נכון, אבל, נכון, אבל, נכון, אבל כל אחד מפרש את זה לפי מה שקשור אליו. לך, כשהוא אמר מרגישים, אתה יכולת להזדהות עם המילה מרגישים. ולכן, הוא לא הרגיש בעיה עם המילה מרגישים, אז היה לו פנוי לחשוב על פירושים נוספים. אבל כשאני שמעתי את המילה לא מרגישים, אני לא הרגשתי בנוח עם הלא מרגישים. לכן מה שהפריע לי זה למה אתה אומר לא מרגישים, תגיד שאתה לא מרגיש. אבל אם היית... כשהוא אמר אנחנו לא מרגישים, אתה אמרת וואלה נכון, אנחנו לא מרגישים. אז לא הפריע לך מילה מרגישים, כי וואלה הוא מדבר גם עליך. אבל כשהוא אמרת מילה אנחנו לא מרגישים, ישר המוח שלי פירש, רגע, מה זה אנחנו לא מרגישים? שגם אני לא מרגיש, לא, ואני כן מרגיש, למה שאנחנו לא מרגישים? לא, לא, לא מסכים. אתה אמרת לפני לא מסכים. כן, אני הבנתי. הבנת. הבנתי שאני הבנתי אותו במילה מרגישים והזדהיתי איתו נכון ואתה לא הזדהית איתו לא הצלחתי, המוח שלי ניסיתי להכניס את האינפורמציה אנחנו לא מרגישים והאינפורמציה טסה בום החוצה לא, לא, אנחנו מרגישים, מרגישים אתה כן מרגיש, רק יש לך מהירות מהירות תגובה של מהירות נתונים יותר מהר ממני זה כל הפונקציה מה, נולדת ככה או שזה... זה לא מולד נולדתי ככה כן אבל כשנולדתי ישר שכחתי, ואחר כך תרגלתי לך. כן, תרגלתי לך. גמל נולדת ככה. זה כולנו. גמל נולדת ככה, גמל נולדת ככה. זה כמו שאת רואה מישהו, וזה יש לך, את לא מרגישה לו בנוח. למה נגיד את רואה פרצוף של מישהו, את מרגישה לו בנוח?
כי אסוציאטיבית, המוח שלך, בהבעת פנים שלו משהו, קופץ לך מיליוני אסוציאציות, ואז קופצות לך אסוציאציות אחרות, שומרות לך שפבת את האסוציאציות שקפצו לך, ואז את אומרת, אני לא מרגישה בנוח איתו. זה תהליך שאני לא תופס אותו מספיק בזמן. נכון. שאת בדייט עם מישהו, זאת אומרת, הוא עושה לי את זה, הוא לא עושה לי את זה, מה זאת אומרת? מה הוא עשה? אסוציאציות חיובי. לא, קודם כל את רואה את הבן אדם. זה נקודה רגישה עכשיו. קודם כל את רואה את הבן אדם, קודם כל את רואה אימג', אחר כך המוח שלך מתחיל לאסוף פריטי מידע, אוקיי רגע, מה אומר לי האפיים שלו, מה אומר לי זה, מה אומר לי זה, מה זה מזכיר לי, ואז אחר כך קופץ לך, רגע, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, ואיך תגיד אם את רוצה או לא רוצה, לפי עוד אסוציאציות, כי כל פריט מידע מקפיץ לך עוד אסוציאציה, ואני אומרת לא, לא רוצה, לא, הוא לא עושה לי את זה, לא מרגישה את הבן אדם, יש מישהו שהוא דוחה אותי, ויש הוא לא עושה לי את זה. זה גם כן עוצמות. דוחה אותי זה בכלל, קפצו לך אסוציאציות שחבל על הזמן. לא עושה לי את זה פירושו, זה לא מתחבר לי למה שאני רוצה למצוא. אני רוצה, מה זאת אומרת, הוא לא עושה לי את זה פירושו, שיש לה בראש חוויה שהיא מאוד רוצה, היא בעצם אומרת, האסוציאציות שקופצות לי מאותו ישות, לא מתחברות לי אסוציאטיבית לחוויה שאני רוצה להשיג. כשאת אומרת על מישהו, הוא לא עושה לי את זה, הכוונה היא שיש משהו שאת רוצה שיקרה לך, לדוגמה, אמא שלך שהיית ילדה הגיעה לך ארטיק ומאוד נהנית ואת רוצה את החוויה ההיא, עכשיו את מחפשת אותה, את לא יכולה לחזור להיות ילדה בת שלוש אמא שלך תביא לך ארטיק, אין אפשרות, אין אפשרות, אוקיי? אז מה עושים? מחפשים, אומרים מי אני אפגוש אותו שהביא לי את החוויה של גיל שלוש הביאו לי ארטיק, ואז את רואה את הבן אדם, את מנסה לראות, רגע, עכשיו זה כל פתן מודע, רגע, האסוציאציות שקופצות לי ממנו מתחברות לאסוציאטיבית לחוויה ההיא או רחוקות, כמה קרובות או כמה רחוקות, לא, לא, עזוב, עזוב, זה רחוק, הוא לא עושה לי את זה. אז לא רק הוא לא עושה לי את זה, הכוונה היא, אני לא מצליחה למצוא בו, בתת מודע שלי, הקשר למה שאני מחפשת באיזה סיפור אחר שקרה לי בעבר בכלל. ואם הבחורה נגיד אומרת לך שהיא רוצה אותך, אז במוח שלך רצים מיליוני פירושים ומשמעויות, ואז אתה חווה את זה שפעם חווית איזה משהו טוב, כשמישהו אחר אמר לך משהו, ואז חשבת על עצמך משהו. זה כמו שדיברנו קודם כאילו לגבי התמונה, לגבי הזיכרון. כן, אבל אני נתתי פה עוד מורכבות בקטע של אני רוצה אותו או לא רוצה אותו. מה זאת אומרת רוצה אותו או לא רוצה אותו? זה ביחס למשהו. יש איזה קונסטנט, איזה סוג של חוויה שאת רוצה, שבה נתקלת מתישהו במשך חייך, ואת עכשיו רוצה אותה. כן, חוויה רגשית, ואת רוצה אותה. ודרך אגב, חוויה רגשית זה פונקציה של הבנה שכלית. זה פונקציה, לא, זה פונקציה, לא משנה, יש איזו הבנה שכלית שמאחורי כל חוויה רגשית יש הבנה שכלית. יש הבזק, לא מחשבה, אני חוזר על הרבה, הבנה שכלית. מאחורי כל חוויה רגשית יש הבזק של שכל, של הבנה, תפיסה. זאת אומרת, אם תצליחי להבין את זה, תוכלי לחוות חוויה מלאה. עכשיו אני סתם תמונה, הבנה זה תהליך של מה שקורה. אני רוצה להגיד משהו בקשר לזה. הקטע שאנחנו, קופץ לנו האסוציאציות האלה כלחזור לילדות או חוויות מהעבר. רק תשים לב שכשהוא אומר קופץ לנו, לי זה לא מפריע. כי זה נכון. לא, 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 לא. רגע, אני רק רוצה להגיד, זה נגיד זה לא מפריע. למה? הוא לא שולל פה כלום. הוא אומר קופץ לנו. גם לי קופץ אסוציאציות. אבל כשאמרת לא מרגישים, למה לא מרגישים? אני כן מרגיש. אתה מתאבדל, לכן לא מפריע לי כשהוא אומר קופץ לנו. כי אני מצליח להכין את עצמי בתוך הקופץ לנו. אבל כשאמרת לא מרגישים זה מפריע לי. לא משנה, אני רק מסביר לך שתשים לב שהוא גם מכליל. ההכללה שלו לא מפריע לי, למה? כי ההכללה שלו אני מסוגל להזדהות, ההכללה שלך אני פחות מסוגל להזדהות. שים לי שגם בסוף כדי לה פחות. ואני אגיד לך יותר מזה שלפעמים אינם כן מכליל, וזה מפריע לי, ואני פשוט שותה. זאת אומרת, זה שאני לא מהיר, זה לא אומר שאני מסכים. אבל באתי להגיד שגם אפילו בהכללה, לא מפריע לי עצם ההכללה, מפריע לי משמעות של ההכללה. אני חושב שזה גם קשור לעוצמת ההכללה. מפריע לי המשמעות של ההכללה. אני יודע מה הפריע לי, הפריע המשמעות של ההכללה. שההכללה בעצם שללה יכולת. ההכללה שלך שללה משהו, ההכללה שלו לא שללה כלום, רק תיארה עובדה. אוקיי. ואז, כן. אוקיי. אז... אתה נפלא לך עוד עדים. נו. הלאה. אני לא משריע על זה שאני שאתה שאלה. אוקיי. נעשה דוגמא. תודה רבה. יוצא לי מצב כזה, אם אני צריך להרגיש טוב עם אותה סיטואציה שמזכירה לי את העבר שלי, או מעברים שלי, זה אומר, לפי התפיסה שלי כרגע, שלא הספיק לי לחוות במלוא מובן ההיקף הכמותי את החוויה
בשביל זה אני עוד מחפש לסגור את המעגלים. זה אמת? גם. לא, גם זה לא מספיק לך. אז תסביר אותך, זה לא מספיק לך. לבקש בין התשובה. לא, גם זה אומר שיש עוד אופציה. יש עוד משהו. אתה בורח לי, לא. אז תשאל את השאלה עוד לך. בוא תשאל את השאלה. די הבנת. תשאל את השאלה עוד לך. היה מוקס מספיק, נו. תשאל את השאלה עוד לך. זה מופנה, אחי. שאלה אומרת שבשביל שאני ארצה... אני הבנתי מה הוא אמר, אבל הוא שאל כללי מדי כזה. אוקיי, אני אדבר על עצמי. כדי שאני אחווה חוויה בפגישה מסוימת, ואני רוצה לעלות מהחוויות הזיכרוניות שלי, מהעברים שלי, אני יורד למצב, להבנה, שלא סיימתי לחוות ב-100% את החוויה מהעבר שלי, ושביל זה אני מחפש אותה... אתה מבין משהו קצת שונה ממה שאני אמרתי לה. אני אמרתי לה משהו אחר. קודם כל, זה נכון, אבל אתה מדבר על משהו אחר. אני אמרתי לה משהו אחר. אני אמרתי לה שהיא חוותה חוויה, שהיא רוצה לחוות אותו עוד פעם. אתה מדבר על משהו אחר. אתה מדבר על זווית אחרת. אתה אומר שאתה חווית החוויה, שלא שלם, שאתה לא שלם איתה, ולכן אתה חוזר, ואתה מודע שלך, אתה רוצה להיות שלם. אני רוצה לדבר. אני נגיד, שמעתי על מישהי לדוגמה. סיפור. אני אגיד אמיתי, הוא באמת אמיתי, אוקיי? בכל מקרה מישהי שרצתה להכיר מישהו, הוא לא רצה אותה, כן רצה אותה, טסה עד לצד השני של העולם להכיר אותו, נפגשה איתו, הוא לא רצה אותה, ואז היא חזרה לארץ, ואז מה שהיא עשתה כדי לתקן את החווה שלה, היא פשוט טסה לשם עוד פעם ולא התקשרה אליו. והייתה שם בזה, אמר לי, הנה, עכשיו אני אמצא באותו מקום ולא התקשר אליו, כדי במוח כאילו להגיד, אני לא צריכה אותו. לא, אבל אתה לא יודע סוף דעת, כי אני מדבר בשביל לחוות לכסף. אה? גם, למרות שפסיכולוג לפעמים יותר זול. על סדר. אני מדבר... לא, זה מה שאתה מדבר. לחוות את החוויה, כי אנחנו לא סגרנו שם מעגל מסוים בחוויה הזאת. מה זה נקרא לא סגרנו? לא, אבל לא סגרנו מעגל פרושו. לא מצינו אותה עד הסוף, את החוויה, אז אנחנו רוצים... היא תחזור אלינו בהמשך הדרך, ואז אנחנו נחפש אותה. וזה מתקדם. נחפש אותה או היא תחזור אלינו? היא אמורה, אנחנו מחפשים... אמורה לחזור עלינו בכלל? אמורה לחזור. אה, לא, אמורה זה כבר, אמורה זה כבר נהיית האדם דתי. אתה כבר בקרמה, בעלי, סיפורים. מה ש... לא, יש לזה משמעות. יש היא אמורה לחזור, יש היא תחזור, יש אני רוצה שהיא תחזור. עכשיו, מה? אבל הפרשנות לא דבר. לא, אבל אתה רוצה תשובה מדויקת. אז אני צריך להבין מה אתה שואל. האם היא אמורה לחזור? האם היא תחזור? האם היא חוזרת? האם אני אפגוש אותה? האם אני רוצה לפגוש אותה? אני אבחר איתה. תחזור 100%. 100%. כן, תבלי גם, כן, תחזור. תחזור. כן. אז עד שאני לא סוגר, גם תגיד לזה, זה קרמטי, לא קרמטי, אני צריך לה בכל מקרה לסגור את המהלך הזה. כי היא צריכה לחזור. לא רק שהיא תחזור, היא חוזרת בכל מקרה. אוקיי. כי כל חוויה מלובש בכל שאר החוויות. כל חוויה שאתה חווה, יש בה טיפה זכר לכל שאר החוויות. אתה בכל מקרה, קרה לך משהו, מעכשיו אתה תפגוש אותו תמיד. בכל מקרה אתה תפגוש לו, כי כל פעולה שאתה עושה היא קשורה למה שחווית פעם. עכשיו בוא נמשיך. שוב על מישהו, אני רוצה לפגוש אותך. בראש שלו יש, אני רוצה לפגוש אותך. יש, פחות, אני לא רוצה לפגוש אותך, ויש עוד יותר פחות, אני רוצה לא לפגוש אותך. עכשיו, הוא ששמע אותו, יש גם כן, יש, הוא רוצה לפגוש, בהנחה שהוא שמע אותו נכון, יש, הוא רוצה לפגוש אותי, יש, הוא לא רוצה לפגוש אותי, ויש, הוא רוצה לא לפגוש אותי. גם כן פחות. עכשיו, פה נכנס הסיפור של מה שרבי נחמן הסביר, ואז במילה נוצרות פרשנויות. אתה אומר, משהו ומישהו פרש אותך אחרת, הוא הבין אחרת, וסיפורים מנמלה, כי כל מילה מקפיצה אסוציאציה. שהוא אמר, אתה אמור, המילה אמור, רגע, איפה נתקלתי במילה אמור? אוקיי, שהוא אמר את המילה אמור, הוא התכוון למשמעות של מה שאני מכיר על המילה אמור. למרות שאם נגיד הוא היה עולה חדש, והוא אומר את המילה אמור, כל פעם שאתה אמר את המילה אמור, בתור מילת קישור, והוא לא... זאת אומרת, גם אפילו המילה אמור, אם הייתי חושב שהוא בטעות השתמש בה, הוא פשוט אולי לא מכיר את המילה. אבל אם בהנחה שהוא דובר את השפה, והוא יודע מתי הוא לא, את המילה אמור הוא משתמש במקרים מסוימים, אז המוח מנתח רגע, מי אני מדבר עם מישהו שהוא דובר את השפה, ועבורו המילה אמור יש לה משמעות מסוימת, ואז גם משמעויות עבורי, וגם משמעויות שאני זוכר שדיברתי איתו, אז המילה אמור מקפיצה לי מולו משמעות אחת. וגם... מה אני יודע על המילה אמור, זה גם מה אני יודע שהוא יודע על המילה אמור, ולפי זה אני בעצם מבין למה הוא התכוון שאומר את המילה אמור, לפי זה אני חושב שאני מבין. אוקיי? לפי זה אני מפרש את מה ששמעתי. עכשיו, פה נכנס, ועכשיו בנוסף לכל זה, יש גם כן מה אתה רוצה להאמין.
זה עוד שיקול מאוד גדול. יש מה הבנת ויש מה אתה רצית שמגיד לך. ואז מה הבנת, מה רצית להבין, אז זה גם כן מתערבב ביחד, ואז נוצר איזה פירוש אחר בכלל. אוקיי? עכשיו יש עוד עניין. עכשיו פה נכנס העניין של סם החיים וסם המוות שרבי נחמן דיבר עליו. עכשיו פה אנחנו הולכים לאופק יותר גדול. לזווית, מה שאת רוצה את יכולה לעשות? תודה. ראית בלי לשאול אפילו. סתם, זה טוב ששאלת את יכולה. למרות, מה קרה? תפסיקו להגיד במוח, יש גם. ואז אני לחצתי כדי להנמיך את המזגן. לא, אני כבר הרבה זמן, אבל לא עושה את זה. בסדר, אז למה בדיוק עכשיו להזכר בזה? כי חשבתי שקיבית, ואז לא הבאה אחרי. ואז אני עושה את זה. טוב, זה כבר, תראו איך המוח עובד, הרי היא רצה לזוז כבר קודם. אבל בגלל שאני שיחקתי זה, תבינה שיש הפסקה מסוימת כי אתה מרשה לעצמך, להפסיק לדבר. לא, זה בגלל שזה פתאום הפריע לה יותר, בגלל שהיא ציפתה לקבל משהו אחר. זה היה לדחם. אבל את הקור היא הכילה. אבל כשנחצתי, היא כבר פינטזה שלא יהיה, ואז היא ראתה שיהיה, וזה מה לא יודע, אני עושה את זה. אני תמיד מפנטזת עליו. אמרת שהמוח לא תופס לו, לא? אוקיי, טוב, טוב, בוא נמשיך. עכשיו תסתכלו, עכשיו בוא ניקח את זה יותר עמוק. כל הסיפור הזה, רבי נחמן מקשר אותו לנושא של סם החיים וסם המוות. סם החיים וסם המוות. רבי נחמן אומר שבעולם פה, כל דבר שאני אומר, שמישהו דרך אגב, בספר להיות אלוהים, בהקדמה כתוב, שכל מה שאני אומר לך, ההפך שלו נכון באותו מידה. מה זאת אומרת ההפך שלו נכון באותו מידה? תסתכלו משהו יפהפה. ההפך שלו נכון באותו מידה, ודבר נוסף כתבתי, והפירוש של מה שבאמת התכוונתי נמצא מחוץ לספר. זאת אומרת, כל מה שאני אומר לך, ההפך שלו נכון באותו מידה, למה? כי כשאני אומר לך משהו, אני יודע מראש שהמוח שלך יפרש את כל הפירושים האפשריים, חוץ מההפך. אומר לך, לא, כשאני אומר לך משהו, הכוונה היא לכל הפירושים האפשריים, פלוס ההפך. ואם אתה תבין את זה, אז אתה גם תבין את מה, מה שבאמת התכוונתי, שזה בכלל נמצא מחוץ לספר, מחוץ למחשבות. וזה לא מחייב אותך. אה? וזה לא מחייב אותך. אבל זה כבר סיפור אחר. לא, אבל בואו תסתכלו. בואו נראה פרק. וכתוב פה עוד דבר מסוים, שרק מי שרוצה לדעת אם הוא הבין את הספר, לראים, תראו איזה יפה. בעמוד 28, בחלק ראשון, בספר לא תלויים, כתוב ככה, התכלית של הלימוד בספר היא לא השגת השכל של הספר עצמו, אלא השגת השכל שיש מעל ובתוך פנימיות השכל, דהיינו השכל שנמצא מחוץ לספר, ושהוא רק מחייב ומהווה את הספר. זאת אומרת, שאני כאילו אומר לך, אתה יודע, מה שאני מנסה לומר לך, נמצא מחוץ לספר הזה, מחוץ למחשבות. תראה שכתוב בסוג של מחשבות, וזה נמצא מחוץ להגדרות, לצורך העניין. כן, זה מתחבר. אבל מה שכתוב פה עוד דבר מסוים, שכדי להשיג, הנה, ומה כתוב פה? כתוב, ואיך השיג האדם את שורש כוונת השכל של הספר? איך אתה יכול להבין את מה שיש מחוץ לשכל? איך? על ידי שאתה לא מאמין לשום דבר, ואתה שואל אולי ההפך המוחלט שלו דווקא הנכון והאמת, ואז... זה הגדרה כללית, מה ש... כן. ואז אם אתה לוקח הבנה, בפרט הבנה קיצונית כזאת, ואתה מצליח לשאול באמת, אולי ההפך המוחלט של המחשבה הזאת הוא הנכון, אז אתה בעצם יוצא, אז אתה בעצם מבין מה רצו להגיד לך מלכתחילה. הוא גם נכון, הוא רק נכון. גם זה לא הוא הפך מוחלט, רק זה הפך יותר גדול. מה יותר הפך? רק הוא גם... מה יותר הפך? רק הוא גם... לא. רק, ואחר כך תוסיף את זה. קודם כל תמיד שזה רק לא נכון, אחר כך תמיד שזה גם רק לא נכון. גם רק נכון ורק לא נכון, וגם... יש, בספר כתוב, יש אלוהים. אתה קודם כל צריך להבין למה זה נכון ב-100%, אחר כך להבין למה זה לא נכון ב-100%, אחר כך להבין למה גם זה נכון ב-100% וגם זה לא נכון, וגם זה נכון ב-100%, ואז הסתדרת.
קודם תביא למה במאה אחוז צריך להאמין, אחר כך תביא למה במאה אחוז לא צריך להאמין, ואחר כך תביא למה שניהם נכונים. בו זמנית, ואז זה יפה. עכשיו, מה זה סבא חיים וסבא מוות? שכשמישהו מדבר, אתה יכול לפרש את זה לאיפה שאתה רוצה. סבא חיים וסבא מוות עכשיו. רבי נחמן אומר, מחויב שיהיה סבא חיים וסבא מוות. למה? כי אם לא הייתה אפשרות לפרש דבר להפך שלו, כי בעיקרון אתה גם יכול לפרש דבר גם להפך שלו. כי רק השכל אומר לך שזה לא ההפך שלו. אבל בלב של הבן אדם הוא גם לא בטוח לשכל נכון, ולכן הוא גם יכול לחשוב על ההפך. כשאומרים לך את המילה שולחן, המוח שלך לא חושב על האין, באותו חלקיק הוא לא חושב, יש שולחן, הוא לא חושב על אין שולחן, אבל אתה רחוק מהאין שולחן כפי עוצמת השכל שלך. השכל המוגדר שלך. אבל כשהאין שכל שלך בפעולה, אז כשאתה חושב על השולחן, אתה חושב גם על האין שולחן בו זמנית, ב-100%. זאת אומרת, מה שמרחיק את הבן אדם, את המוח שלו, מההגדרה של ההפך, זה השכל, כי השכל לא יכול לתפוס דבר מהיפוכו. אבל אם האין שכל שלך פעיל, אז אתה אומר שולחן, ובו זמנית אתה גם אמרת אין שולחן, וזה גם תשובה למה שאתה שאלת קודם. מה אני דיברתי איתו קודם? יש עוד הבדל, יש המון הבדלים, ויש עוד הבדל ביני לבין אחרים. אחד ההבדלים, יש את הסיפור של האחדות השקרית והאחדות האמיתית. מה הסיפור המפורסם? בוא נדבר על נושא של כסף. רבי נחמן אומר, יש את האנשים בדרגה הכי נמוכה בעולם. ברמה הרוחנית ובדרגה הכי נמוכה. מי זה האנשים האלה שמה הם עושים? חסכנים. מה זה אומר על חסכנים? יש לו מה לאכול היום, הוא מוטרד מה יהיה לאכול מחר. מה אתה מוטרד מה יש לך לאכול מחר? מה אכפת לך מה לאכול? יש לך לאכול, מה אכפת לך מה יהיה מחר? האריה, צעד, סיים לאכול, עזב את הארוחה, עכשיו, אבל תתרצו טוב טוב, עזב. עכשיו, ברגע שהוא עוזב, ומה אני אוכל מחר? מחר אני אצוד מחדש, ואם לא יהיה לי מה לצוד, אז אני אהיה רעב. ואם אני אהיה רעב כמה ימים ולא יהיה לי מה לצוד, אני אמות. זה כל הסיפור, זה לא מורכב כל כך. זה הבעיה של האדם. של האדם או שלך? לא. היית כי הוא החליל אותי פתאום. היית איך אמרת מהם? אל תחליץ אותי. שלך, שלך. היית איך אמרת מהם? גם אני שמתי לב לזה. אה? גם אני? זה גם קפץ מהם. כי הוא ניסה להחליל גם אותך. אתה הבנת? אוקיי, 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 אוקיי. אני מסביר אותם. החתול אכל, סיים לאכול, סעסה עלה, תפנה לאחרים. מה תפנה לאחרים? אני אתן להם את הכסף, את האוכל שלי, אני אשמור את זה לארוחת צהריים. שוב ארוחת צהריים. אכלת? חלה, זהו. עכשיו, אפשר להגיד שאני טיפש אולי, והוא לא אכפת לו. אבל אפשר להגיד, אפשר להסתכל בזווית כזאת, אבל לא כל פי כן אפשר להסתכל בזווית של אריה חכם ולא אכפת לו. אפשר להגיד, אריה טיפש, הוא לא יודע לחסוך. אפשר להגיד, לא, הוא לא צריך לחסוך, כי רגשית הוא שלם עם עצמו. יותר מזה, אבל האריה, עדיין כשהוא רעב, הוא הולך לאכול. אבל נגיד לדוגמה, הקיר, גם אם הוא יישרף, הוא לא יברח. זאת אומרת, זה כאילו הקיצון. עכשיו, בכל מקרה, האריה הוא סיים לאכול, נוסע הלאה, מה יהיה לאכול לארוחת צהריים, לא אכפת לו, אני מקסימום או שאני ארעב, או שאני אצוד, או שאני אמות, זה הכל, זה לא תהליכים כל כך מורכבים, בכל מקרה, אני צריך למות, מקסימום אני אמות קודם. זה כל הסיפור, זה כל הביג דיל. עכשיו, בן אדם, לא, הוא יש לו מה לאכול היום, והוא, מה יהיה לי לאכול מחר, מה יהיה לאכול מחרתיים, מה יהיה לילדים שלי לאכול בעוד 100 מיליון שנה. והוא צריך לוודא שלילדים שלו יהיה לאכול אחרי שהם ימותו ושיהיה לנכדים, אלה סיפורים. בנחמן אומר, זה הדרגה הכי נמוכה בקטלוג. שיהיה כמה שיש לו, לא מספיק לו, הוא חושב שאין לו. הוא צריך שיהיה לו, יש לך היום, למה אתה צריך למחר? לא, אבל מחר אין לי. אז למה אתה לא יודע ממחר, מהפעם פעמים לי שאני צריכה יותר כסף? חכי, חכי, למה? חכי. עכשיו, מה הדרגה היותר גבוהה? תן לי להסביר, אל תלחץ. הוא ישר נלחץ. רגע, אתה ראית? יש רמה של חיסרון של קיומי, הוא מדבר מעל הרמה. לא, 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 לא. גם הקיומי לא צריך. לא, לא, רגע, רגע, שנייה, שנייה. בוא נקציב. אי אפשר להגיד בכלל, לא. זה לא אופן. אי אפשר. זה לא אופן. אי אפשר. אפשר, אבל... טוב, טוב, אני יכול להמשיך בבקשה. טוב, טוב. הוא לא עושה את הרעיון. נו, אני להמשיך. עכשיו, יש דרגה רוחנית יותר גבוהה. שאם יש לי מה לאכול היום, לא אכפת לי מה לאכול מחר. מה זאת אומרת? כל לילה אתה אין לך חשבון בנק, אתה חי בסיס מזומן, בערב אתה... לא שורף, אתה מחלק, שורף, מחלק, אתה צדקה מי שרוצה. אתה אומר, מה אני אוכל מחר? מחר אני אצוד עוד פעם. אני אלך לעבוד, אני ארוויח, אני אוכל, ואם לא אמצא עבודה מחר, ואם אני אהיה חולה ואני לא אוכל לצוד, אז מה עושה הרי אם הוא חולה והוא לא אוכל לצוד? אז הוא מבקש מישהו שייתן לו, ואם אף אחד לא ייתן לי, אז אני אמות.
כל הסיפור כולו, לא צריך חסכונות, לא פנסיה, לא תואר ראשון, לא תואר שלישי, בחר, תחפש עבודה, תמצא אוכל, תמצא, לא תמצא, תהיה חולה, תמות, זה כל הסיפור. עכשיו, יש דרכה יותר גבוהה מזאת, שבה גם אם אין לך לאכול, אתה אפילו לא הולך לאכול, זאת אומרת, מה אכפת לי, בכל מקרה נימוד, מקסימום נימוד קודם. זה דרגה עוד יותר גבוהה. שזה אומר, גם הקיומי אתה לא צריך. זאת אומרת, גם אם אין לך לאכול, לא רק יש דרגה, אמרנו, שאם אין לך לאכול אתה עובד, רגע, אני תחוק ריכוז. שמע, זה לא מסתדר לי. לא מסתדר לך? תתן לי להמשיך. תתן לי להמשיך. הדרגה הראשונה, יש לו מה לאכול, ועדיין הוא רוצה מה יהיה מחר. הדרגה השנייה, אומר לי, יש לי מה לאכול, מה אכפת לי מה יהיה מחר? מקסימום, לא אמצא אוכל, לא אמצא עבודה, ימות. הדרגה השלישית, לא רק שהוא אומר לא אכפת לי מה יהיה מחר, אבל גם לא אכפת לי מה יהיה היום. אם אני רעב, זה לא בעיה שלי, בעיה של הגוף שלי, שהגוף שלי ילך לאכול, אני לא רוצה ללכת לאכול. ימות, שימות, מה אכפת לי? בעיה שלי, שהוא ימות, ימות, מה יכול להיות? אז אני אמות, בכל מקרה תאריך נקבע, אני אעזוב קודם, לא קרה שום דבר. זה נחמן אמר? כן. אוקיי. אני אומר לך, אני אומר לך. בסדר, אני רוצה לדבר. אני אומר. יש דרגה שאומרת, לא רק שלא אכפת לי מה יהיה מחר, גם לא אכפת לי מה יהיה היום. עכשיו, אתה לא מבין שזה אותו דבר? כי אם אתה לא מסוגל בלב שלם להגיד לא אכפת לי מה יהיה היום, אתה גם לא יכול להגיד בלב שלם לא אכפת לי מה יהיה מחר. כדי להגיע למצב שלא אכפת לך מה יהיה מחר, אתה צריך להגיד גם לא אכפת לי מה יהיה היום. כי אם אתה אומר, לא, אבל אני לא מוכן להישאר רעב, אז אני גם לא מוכן להישאר רעב מחר. רק מי שאומר לא אכפת לי למות ברעב היום, הוא אומר לא, למה לי להתאמץ לחסוך בשביל מחר אם לא אכפת לי למות ברעב היום? שם זה טוב, רק תיאוריה. אז ששם, אתה... איפה זה תיאוריה? פה, אצלך זה תיאוריה. בסעיף האחרון זה תיאוריה. מה זאת אומרת תיאוריה? כי בכל מקרה יש מצב קיומי שאתה חייב אליך להגיד, זה אי אפשר להגיד. חייב? לא חייב, אם אתה מחליט לא חייב. יפה, הנה, זאת התשובה, זאת התשובה, זאת התשובה. בלב שלך, אתה לא חייב, אתה אומר, אני עכשיו רוצה ללכת לאכול כי אני רוצה, לא כי אני חייב, אני רוצה לאכול. אבל אתה אומר, אבל בלב שלך, אתה אומר, אם אני רוצה לעבוד ברעב, אני מת ברעב, סלמה. אבל אתה אומר, בלב שלך, מבחינתך בחוויה, אתה אומר, אני אין לי בעל לעבוד ברעב היום. באמת אתה מרגיש את זה, אתה מרגיש את זה, ואז אתה הולך לאכול. עכשיו, ויש את הדרגה יותר גבוהה, סליחה, ויש עכשיו דרגה יותר גבוהה, אז מה, מה הדרגה הראשונה? שיש לך מה לאכול היום, אתה חוסך למחר. דרגה מעל זה, יש לך מה לאכול היום, לא אכפת לך מה יהיה מחר. דרגה מעל זה, לא אכפת לך מה יהיה היום. עכשיו יש מעל זה עוד דרגה, שלא אכפת לך מה יהיה היום, ובכל זאת אתה הולך לאכול. לא, זה נכון, זה יותר גבוה. כי אתה דואגת... יש את הדרגה שיש לך מה לאכול היום ואתה מוטרד מה יהיה מחר. זה הכי נמוך. יש את הדרגה שיש לך מה לאכול היום, לא אכפת לי מה יהיה מחר, יש היום מספיק. יש מעל זה, אתה אומר, לא רק שלא אכפת לי מה אני אוכל מחר, גם לא אכפת לי מה אני אוכל היום, אני גם לא קם לאכול. אם יביאו לי אוכל, יביאו, לא יביאו, עוד ימות ברב, וככה. אם מישהו יביא עד אליי את האוכל, אם לא, אם האוכל לא יבוא עד אליי, לא אוכל. ככה, לפרינציפ. אני מלך, לא מתאים לי, ולא בקרות שלי ללכת להביא אוכל. אם עד אליי יגישו לי את האוכל, אוכל, אם לא, לא אוכל. מה, לא אכפת לך למות, לא אכפת לי למות. טוב, מזה, יש מישהו שאומר, גם אם יביאו לי את האוכל, אני לא מוכן להתאמץ לאכול אותו. אם זה בגלולה, אם לוקח לאכול אותו שנייה, כן, אם זה מעל שתי שניות, לא מוכן להתאמץ, לא. מוכן למות ברעב, העיקר לא להתאמץ את המאמץ של הלעיסה של האוכל. הלעיסה הזאת מתישה אותי, אין לי כוח ללעוס את האוכל, חלס, תאפתי, לא רוצה יותר להפעיל את הלסת. חלס, כמה אפשר להתאמץ? כל יום להפעיל את הלסת? נמאס, לא רוצה יותר להתאמץ. עכשיו בגלל, אני גם להפעיל את הלסת זה מאמץ. אתה אומר, חלס, מה אני צריך להתאמץ כל כך הרבה? מה זה נותן לי בכלל? אבל מאחרי כל זה יש איזשהו דבר שיש לו חוקיות מסוימת. יש דרגה יותר מזה, חכה, יש דרגה יותר מזה. יש חוקיות שמפעילה את הדברים. עכשיו גלגלת אחריות על מישהו אחר. לא, זה יפה. אתה, מה שקורה אצלך בראש, אתה אומר, אני לא, אתה לא מסוגל, אתה אומר, טוב, טוב, אבל זה מישהו אחר אחרי. אל תחליל אותי, לא קשור. מה היה מישהו אחר? דבר על עצמך, מה הייתה מישהו אחר? פתאום מישהו אחר מפעיל אותך, אתה מפעיל אותך. תן לי להמשיך. ויש דרגה מעל, דרך אגב תבינו, זה הכל נקודות מבט. כי אם אתה מספיק הגיוני, אז למה אתה צריך לאכול? מה יש לך? אז לא תאכל, מה לאכול בכלל? אז תגיד, טוב, אז אני אלך לגן להתאבד. למה אתה צריך להתאמץ לעלות לגן להתאבד? שב פה, אל תעשה כלום, אתה מת בכל מקרה. למה לך לעלות על דגן? רק מפגר אומר, עכשיו אני אעלה מה, אתאפס כל כך הרבה קומות? יושב פה, אתה יושב פה, אתה לא זז, אתה בכל מקרה מפנים אותך. זה לא משנה, אתה לא זכה. סליחה, ממה?
בסדר, עזוב, לא כואב כלום, שב, תירגע, תסתכל על הקיר, חכה, קצת כאבי ראש, תתעלף, מרעב וסיימת, זה הכל. ממה מת נחמן? מהרופאים. עכשיו תשב ככה, לא עושה כלום, ביום הוא אומר. עכשיו אני אתקדם, יש דבר יותר גדולה מזאת, שמבחינתך אתה... לא רק שאתה לא רוצה לאכול, לא רק שלא אכפת לך למות, אתה גם מעדיף למות בכלל. לדרגה עוד יותר גבוהה. ויש דרגה עוד יותר גבוהה מזאת, אז למה אתה לא הולך להתאבד? כי אין לך כוח להתאבד לטפס. ויש דרגה עוד יותר גבוהה מזאת, שאתה לא אכפת לך למות, אתה רוצה למות, ובכל זאת אתה ניגש לאכול היום. ויש דרגה עוד יותר גבוהה מזאת... למה בכל זאת אתה ניגש לאכול אם לא אכפת? זאת שאלה מעניינת. חכי, חכי. ויש דרגה יותר גבוהה מזאת, שאתה לא אכפת לך למות, לא אכפת לך למות ברעב, אתה אפילו היית שמח למות ברעב, אתה הולך לאכול היום, ואחרי שאתה סיימת לאכול, אתה הולך לעבוד כדי שיהיה לך לאכול בעוד 300 שנה. וזה הדרגה הכי גבוהה בקטלוג. אם אתה מסוגל, שמבחינתך אתה לא... לא, על האחרון זה רבי נחמן אמר. אני נתתי את הטווחים באמצע, אבל לא אמר שלושה, הוא אמר יש את ההוא שחוסך, יש את ההוא שלא חוסך, ויש את ההוא שחוסך למרות שלא אכפת לו שלא יהיה לו. זה השלושה. אני באמצע הכנסתי עוד טווחים, עוד כאילו יש עוד תתים הטווחים באמצע. זה השלוש, רבי נחמן, זה השלוש. עכשיו, מה מייצג השלישי? השלישי, למה? כי בשכל של הבן אדם הרגיל, הוא לא יכול ללכת לעבוד, אם הוא מתכונן לקחת את הכסף ולשרוף אותו בסוף החודש, אם אומרים לו, אתה לא מקבל משכורת בכל מקרה, לא משנה מה תעשה, ואותו הוא מפסיק לעבוד, שימה לעבוד. לצורך העניין, עכשיו תגידי, לא, אני רוצה לעזור למטופלים. אבל אם את יודעת מראש, לא משנה מה תעשה, המטופל יישאר עם אותו בעיה, תמשיך לדבר איתו. אם עכשיו מביאים לך לטפל בבן אדם מגמגם, את מטפלת בו, עוזרת לו, עוזרת לו, עוזרת לו, אבל אם את יודעת שלא משנה מה תעשה, הוא יגמגם, אז אין מה לעשות. נגיד רובוט, אתה תטפלי ברובוט? הוא רובוט, הוא לא ישתנה בכל מקרה. בכל מקרה, מה שאני בא לומר... אם מטרת הטיפול היא שינוי... טוב, שאלה, אם את מראש יודעת שלא תשיגי את המטרה, את תצאי לדרך? לא משנה אם אתה עשי לא תשיגי את המטרה, אין טעם לצאת לדרך. איך אני יודע? כי אתה רוצה לדרך כדי להשיג את המטרה, ויותר מזה, אם אתה יודע שאתה רוצה לדרך, אתה משיג הפוך במטרה, בכלל לא תצא לדרך. אתה תהיה הפך יותר גדול. בכל מקרה הנושא פשוט, בשכל של הבן אדם שאומר שולחן, הוא חושב עליהם שולחן. אז הוא לא יכול להיות בשלמות, כי הוא תמיד משהו חסר לו, משהו מציק לו. אם הוא רוחני, הוא בורח מהגשמי. הוא גשמי, הוא בורח מהרוחני. הוא איכשהו מסתבך עם עצמו. הוא אומרים לו, שב באשרם, הוא אומר, לא, מה שב באשרם, משעמם לי, אני רוצה לעשות, להיות לבלות. הוא אומר, לך לבלות, הוא אומר, די, תלפתי, רוצה לשבת באשרם. זה הסיפור. עכשיו, אבל למה זה בן אדם כל הזמן לא מרוצה? כי יש לו שכל, אבל לא מספיק שכל. הוא לא מצליח לראות את הנקודת מבט שבה אתה יכול להיות באשרם ולהרגיש שאתה מבלה ולבלות ולהרגיש שאתה באשרם, ואז אתה כבר פעם באשרם, פעם מבלה, אבל לפי חשיבה אחרת. מה זה בין לבלות לדירות? מה זה חשיבה? לפי איזה חשיבה? איך החליטי מה השלב הזה? אם אין הבדל, אם הוא באשרם יכול להרגיש או אשרם או מבלה, ובמבלה הוא יכול להרגיש או מבלה או אשרם, אז איך הוא מחליט בבוקר אם נשאר לאשרם או לבלות? בבקשה. ומרבה הרגליים, עד שהתחיל עכשיו לא התחיל לנסוע? לא, אתה לא התחלת לנסוע. הוא נוסע. אתה אומר, אבל למה הוא נוסע? אבל הוא אמר, לא משנה, למה הוא נוסע? שמה? איך יכול להיות שהוא נוסע? למה הוא נוסע? מה אתה אומר? מה התשובות שלך? לא, לא, אבל תשמע מה אתה אומר. אני אומר שרק מי... איך הוא מחליט? אני אתן לך את התשובה. כן. לשאלה הזאת אין תשובה. אין תשובה? אבל, אם תצליח להיות יותר חכם, לבטא את השכל שבתוכך יותר, ותצליח להיות מסוגל לדמיין שאתה נותן למישהו 100 שקל, לדמיין שאתה נותן לו, ותוך כדי שאתה מדמיין שאתה נותן לו, לדמיין שהוא נותן לך, תקשיב, אני מסביר לך, דמיין שאתה עכשיו לוקח 100,000 שקל וזורק. עכשיו דמיין שמישהו לוקח 100,000 שקל וזורק אליך. בחזרה. דמיין מדמיין. לא, דמיין את זה. עכשיו אתה יכול לדמיין את שתי המחשבות האלה בו זמנית? כן, טק טק. לא, בו זמנית. טק טק.
תסתכלו, תראו, תראו איך עובד המוח, תראו. אני אגיד לו, תדמיין שאתה לוקח 100 שקל וזורק. עכשיו, תדמיין שאתה לוקח 100 שקל וזורק בתוך כדי עומד כלב, אתה יכול לדמיין, אפשר. הכלב עומד, אני זורק את 100 שקל. תדמיין שכשאתה זורק את 100 שקל, אתה עומד חתול, אתה יכול. תדמיין שאתה עומד בתוך אש וזורק 100 שקל, אתה יכול. אתה יכול לדמיין הכל אם זורק 100 שקל. יש דבר אחד שאתה לא יכול. שאתה זורק 100 שקל, ואתה בכלל 100 שקל אף אליך על היד. זה אי אפשר, עוד שהוא אף אליך. אתה זורק לעצמך. לא, זורק החוצה. לא משנה, גם אם זורק לעצמך, כשאתה זורק, בשנייה שזרקת, אז זה הפוך מבא אליי. אתה עוזב את 100 שקל, דוגמה, לא משנה, אתה יכול לדמיין מה שאתה רוצה להלביש מסביב, אבל אם עזבת את 100 שקל, פתחת את האצבעות, אתה לא יכול לדמיין תפסתי. או שפתחתי את האצבעות, או שתפסתי, או שהחזקתי, או ששחררתי. נכון, ועכשיו, בסדר, רגע. אבל אתה כן יכול לדמיין את זה, כי אמור מבחינתו, אתה נותן, הוא הנותן, והוא גם זה שמקבל. לא, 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 את מה שהוא נותן הוא מקבל, לא, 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 שהוא מקבל את מה שהוא נותן. רגע, ריכוז, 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 ריכוז. תדמייני שיש פה עכשיו שאלה. אוקיי, עוד שאלה? עכשיו, אני יכול... עכשיו, אני לא יכול, תראי, אני יכול להחזיק את השלט, גם אם יבואו כלבים ונשכו אותי, אני עדיין יכול לדמיין שכלבים מושכים אותי ולהחזיק את השלט. אבל יש מחשבה אחת שבן אדם לא יכול לדמיין. בן אדם לא יכול לדמיין שהוא מחזיק את השלט, ובו זמנית הוא לא מחזיק, ובו זמנית הוא פותח את הצוות. אין אפשרות עוד, הוא לא יכול לדמיין, אין אפשרות. כי זה ההפך שלו מצד ההגדרה. אתה יכול לדמיין שאתה מחזיק את השלט בכל מקרה, גם במלחמת העולם השלישית, אתה עדיין מת עם השלט ביד, אתה יכול לדמיין. אבל אתה לא מסוגל, אתה יכול לדמיין הכל, אתה יכול לדמיין שאתה מרחף בחלל עם שלט, אתה יכול לדמיין הכל. יש דבר אחד שאתה לא יכול לדמיין, אתה לא יכול לדמיין שאתה מחזיק את השלט ביד, ובו זמנית אתה פותח את האצבעות, אין אפשרות. כי זה ההפך שלו. כל המשמעות של מחזיק ביד זה לא פותח את היד. עכשיו, אם המוח של הבן אדם מסוגל להחזיק את השלט, לדמיין, אפילו רק לדמיין, שהוא מחזיק את השלט ביד ובו זמנית האצבעות שלו פתוחות, אם אתה מסוגל בו זמנית את שתי המחשבות האלה, אז אין לך את השאלה לפי מה להחליט מה לעשות בבוקר. אני לא רואה את הכלים, משום מה שאתה מחזיק עכשיו. אני לא יודע איך אני אעשה לך. שנייה, איך להגיע לזה? איזו שאלה אחרת? חכה, רגע, רגע, אני לא מסביר בעיקרון. הטופ לבל של המנגנון זה שאתה מבחינתך שונא כסף אבל אוסף אותו. זה הטופ לבל. אתה גם שונא את הכסף, אתה גם רוצה עוד. סוג של מחלת נפש, אוקיי? סוג של פיצול אישיות, אפילו זה יותר גרוע מפיצול אישיות. למה? כי פיצול אישיות, אתה נגיד שיש לך כמה ישויות, אבל אתה כל פעם מישהו אחר. פה יש לך פיצול אישיות ואתה בו זמנית שתי ישויות מנוגדות. אותו סייף. כן, הוא כאילו יש לו פיצול אישיות, והוא בו זמנית שתי הפכים בכלל. בו זמנית הוא על שתי ישויות שונות. בכלל, מוח נדפק בדיוק. זה הטופ לבל. אם תהיה חכם, תצליח להיות כזה. ואיך מגיעים לכל הסיפור הזה? איך מגיעים לכל הסיפור הזה? אז אני אתן לכם תרגיל פרקטי. קודם כל, יש ספר שנקרא להיות אלוהים. רק אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה ולהישאר אלוהים. רק אלוהים מסוגל. וכמו אלוהים, נראה אתכם, אתה יכול לא לעשות משהו ולעשות אותו. רק אלוהים, זה כבר שכל לא הגיוני, זה כבר לא הגיוני. יש ברבי נחמן שהוא דיבר הרבה פעמים על הקבצנים, שהוא אמר שהקבצן היה קבצן בלי ידיים, שהקבצן בלי ידיים היה לו כל כך הרבה כוח בידיים, שהוא יכל שאם אתה יורה על מישהו חץ רעיל, והחץ כבר נכנס... רגע, מה אתה בלי ידיים אבל? בכל זאת. היה קבצן בלי ידיים, שהיה לו כל כך הרבה כוח בידיים שלא היו לו, שהיו יכולים לראות על מישהו חץ, רעיל, והחץ נכנס לתוך, לא חץ אחד, 10 חצים, והעשרה חצים נכנסו לבן אדם, ב10 סוגים שונים של רעל, והרעילו את הבן אדם, וזה גם רעל מנוגן, זאת אומרת שהתרופה של הרעל הזה היא הפוכה מהרעל השני. תיתן לו את התרופה הזאת, לשני סוגי ארס, שאם תיתן את זה ידפוק את השני, את כל הסוגי רעל הכניסו לו פנימה, והבן אדם כבר מת מהמחלה, והוא יש לו כל כך הרבה כוח בידיים שהוא יכול לקחת את היד שלו, להכניס אותו לתוך הגופה של הבן אדם שמת, להוציא את החצים, לרפא את המחלה וזה, ולהחזיר את הרעל חזרה לזה ששלח. ואת כל זה הוא עושה בלי, ואת כל זה הוא עושה בלי שאת תראי שיש לו ידיים. אבל בן אדם עדיין... לא, והוא קם לצד ותחיל לצד. שאת לא רואה שיש לו ידיים. זה משהו אחר, כי אולי יש לו ידיים ולא רואה. לא, אבל כשאת עוברת לדעת לא רואה שיש לו ידיים. אין לו ידיים. הוא עושה את זה. את יודעת איך הוא מצליח לעשות את זה?
בגלל שאין לו ידיים הוא מצליח לעשות את זה. מה זה אומר בגלל שאין לו ידיים? רבי נחמן אמר, מי שרוצה לפתוח את הידיים, צריך לפני כן לסגור אותם. מה זאת אומרת? אם אתה רוצה להציג... נכון, אם אתה רוצה להוציא מכוח על הפועל, אתה צריך לחבר את המפועל ואת המכוח. אם בן אדם רוצה להיות יצירתי וכו' וכו', מה שהוא צריך לעשות זה להפסיק להיות יצירתי. קודם כל תירגע, תבין שאתה לא צריך לעשות כלום. אם תשתחרר, עכשיו תוכל לך זמן, זמן פנוי להיות יצירתי. אם אתה חושב שאתה חייב לעשות משהו, אז אתה מוטרד, אז אתה גם לא מצליח לעשות אותו. אבל אם אתה רגוע, אתה לא צריך לעשות כלום, עכשיו יש לך זמן פנוי. בכיף שלך. כן. בכל מקרה, שי, איך בן אדם יכול להיות גם וגם? תשובה, לקיים את מה שכתוב בספר לאות אלוהים. עכשיו בוא ניקח את כל מה שכתוב בספר לאות אלוהים, ונלביש אותו במילה אחת, כי יש שם המון עצות. בוא ניקח עצה אחת לדוגמה. לשאול, מה שהסברתי קודם, לשאול, אולי ההפך הוא נכון. כל דבר, עכשיו זה סוג של טירוף, אז מה? אבל זה תרגיל שמביא אותך לשפיות. מישהו אומר לך, אני אוהב אותך, אולי הוא מתכוון שהוא שונא אותי. מישהו אומר לך, אני שונא אותך, אולי הוא מתכוון שהוא אוהב אותי. אתה בא הביתה, אתה רואה שהטלוויזיה דולקת. רגע, אולי היא לא דולקת, אולי היא קבועה. אבל אם אתה תעשה את התרגיל... אתה יכול להיות חשדן מתורה כזאת בעייתי. לא, אבל גם שאתה חשדן, אתה אומר, אולי אני לא צריך לחשוד. אבל בינתיים זה הקונפליקט שיכול להביא תוצאה אחרת לחלוטין מהספר שלך. נכון. נכון מאוד. אבל כל תוצאה, אבל לא משנה. אבל בסוף יש תוצאה אחת. תראה, אני אסביר משהו. בעיקרון הרעיון הוא פשוט, ככל שבן אדם, בוא אני עכשיו יודע מה, ניתן מזווית אחרת, נלחץ, אוקיי, אתה צודק, נכון, בסדר, אוקיי, הלאה, זווית חדשה, אובייקטיבי וסובייקטיבי, ברמה הסובייקטיבית או שיש שולחן או שאין שולחן, ברמה אובייקטיבית אני לא יודע אם יש או אין, זה כל הסיפור, ככל שבן אדם יהיה יותר אובייקטיבי, כך הוא יכול, אוקיי, ברמה הסובייקטיבית אני מחזיק את השלט, ברמה הסובייקטיבית, אני עכשיו עזבתי את השלט. אבל ברמה האובייקטיבית, אני לא יודע אם אני מחזיק אותו או עוזב אותו. כי אם אתה מתחבר לרמת אמת מסוימת, אתה גם לא יודע אם עכשיו יש שלט, אתה לא יודע אם אתה פה או לא פה, אתה אפילו לא יודע אם אתה קיים. אתה אפילו לא יודע אם יש הבדל בין קיים ולא קיים. תן את הסיכום. ומי שהבין את כל זה, לא אני לא נותן סיכום, לא צריך סיכום, אני רק בא להגיד לכם משהו אחר, תבינו, כל מה שאני מסביר, הסברתי ואסביר, או שמישהו אי פעם הסבר, הכל מתנקז לזה שפעם אחת תבין מה שאמרת מילה, תבין מה התכוונת. פעם אחת שתגיד תרנגול, תבין למה התכוונת שאמרת תרנגול, אבל תבין עד הסוף. לא משנה מה, פעם אחת שכשאתה מוציא מילה מהפה, אתה ב-100% תרגיש מה אמרת, כאילו... תרגיש שם. לא תפרוט, זה הכל בו זמן. שאתה באמת תהיה ב-100% במילה הזאת, שאתה תבין אותה, תרגיש אותה, תחוש אותה, תשמע אותה, הכל. שאתה פעם אחת תהיה מחובר למחשבה של עצמך. שאתה אומר למישהו שאתה אוהב, אתה אף פעם לא אוהב עד הסוף, שאתה אומר שונא, אתה לא שונא, אף פעם זה לא עד הסוף. שפעם אחת תגיד משהו, ותהיה כל כולך בדבר. דוגמה, אתה אומר שולחן, בן אדם אומר את המילה שולחן. אתה יודע מה שולחן מרגיש? הוא בולע אותך. אני מוסיף. נכון. ואף על פי כן שם בחוץ. עכשיו, אתה אומר את המילה שולחן. פעם אחת אתה יודע ב-100% מה שולחן מרגיש? לא. זאת אומרת שיש אינפורמציה על השולחן שלא ידועה לך. נכון? זאת אומרת שכשאתה אומר שולחן, אתה מדבר על משהו שאתה לא מבין אותו עד הסוף. אבל בשביל... הבנת? שאתה אומר, אני אתמול הייתי בים, דוגמה, אתה זוכר ב-100% מה אתמול חשבת? לא, כי אתה כבר לא אתמול. זאת אומרת שאפילו שאתה מדבר על מה שאתה עשית אתמול, אתה לא מבין על מי אתה מדבר. אתה מבין ככה. עוד פעם, בן אדם אומר, אתמול הייתי בים. אוקיי. עכשיו, האם אני אתן לכם קודם דוגמה משהו, דוגמה מפרפר. נגיד, איזה פרפר יפה? עכשיו, שאתה אומר פרפר, אתה יודע, כולל הפרפר, אתה יודע מה הוא רוצה, מה הוא מרגיש, מה הוא מבין, מה, אתה לא יודע. זאת אומרת שאתה בעצם דיברת על משהו שאתה לא מבין אותו עד הסוף. אז אני חסר את הפרפרציה. זה עובדה של מה שראית, של הדבר שאתה רואה. נכון, אבל אתה עדיין לא מבין מה ראית עד הסוף. אבל אתה לא צריך להבין, אתה ציינת. אתה לא צריך. לא. גם אני חושב שאתה לא צריך, אבל רק אני ציינתי עובדה שאתה לא מבין עד הסוף. סליחה, אוקיי, אני אמרתי הפרפר יפה, למרות שאתה ציינת שאתה אומר.
אמרתי שהפרפר יפה, אני ראיתי פרפר יפה, וזה עובדתי. אני מסכים איתך. אני לא צריכה לדעת מה הפרפר מרגיש. אני מסכים איתך, אני לא צריכה, אני קצת חולק, אבל אני מציין, אני מתאר עובדה, את לא צריכה כלום. אני רק אמרתי שעובדתית, כשאמרת פרפר יפה, את לא יודעת הכל על הפרפר. זה כל מה שזה נכון שאת יודעת הכל על הפרפר? זה נכון שאני יודעת... את אומרת, לא צריך לדעת הכל. לא, יפה בעינייך, אבל מה זה פרפר? את יודעת מה עובר לפרפר בראש? אולי פרפר זה סתם שולחן? את מרגישה פרפר ושולחן אותו דבר? פרפר פלסטיק ופרפר אמיתי, את מרגישה אותו חוויה? ממש לא. אולי פרפר הוא אמיתי הוא כמו פלסטיק, את יודעת שלא? אולי כן. אני יודעת שלא. את יודעת שלא, דיברת איתו. זה יודעת שלא, אולי זה אותו דבר. אולי אין הבדל בין דומם לחי. אבל אני יודעת שיש. אולי. איך את יודעת? היית פעם פרפר? היית פעם פרפר? לא, ואני יודעת מה זה פרפר מלאכותי, ומה זה אמיתי. אולי אין הבדל ביניהם. אבל אני יודעת שיש, כי זה חי. זה לא ניזון משום דבר, הוא סתם סובב. הבנתי, ואם אנחנו ניקח פרפר פלסטיק ונתכנת אותו שהוא הולך לאכול, אז יש לו כבר רגשות. לא, לא אמרתי רגשות. אז מה? מעורבות הם שעושים. אז מה יש לו? הבטוחה במאה אחוז, אולי אין הבדל. ומה עשוי פרפר בפלסטיק? פלסטיק. ומה עשוי פלסטיק? מחומר... ומה עשוי החומר? מה טוב? פוליאטילן. ומה עשוי פוליאטילן? מכמה מרכיבים. ומה עשוי המרכיבים האלה? מה אטומים, נכון? לא. ומה עשוי פרפר שם באוויר? גם האטומים, אותו אטומים בדיוק. זה רובוט מתוחכם שיודע ללכת לאכול לבד, וזה רובוט שלא יודע ללכת לבד, זה כל ההבדל, אבל שניהם עשויים אותו אטומים. זה היה כל הסיפור. את אומרת, מה זאת אומרת? אבל זה חי וזה דומם. לא, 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 זה אותו אטומים עשויים. מה שאני בא להגיד, שאני אומר את המילה פרפר, הוא לא יודע למה הוא התכוון במאה אחוז. אני יכול להגיד זה אטומים של פרפר, אטומים של זה. מה עשוי אתם של הפרפר? מה עשוי אתם של ההוא? הוא בסוף אחד. בסוף. טוב, טוב. בכל מקרה, הבן אדם שומע את המילה, קצת זו. הבן אדם אומר את המילה פרפר, הוא לא יודע למה הוא התכוון במאה אחוז. עכשיו סתכלו. לא רק כשאתה מדבר על שולחן, אתה לא יודע מה הכוונה במאה אחוז. גם כשאתה מדבר על עצמך אתמול, גם זה אתה לא מבין במאה אחוז. כשאתה אומר, אני אתמול הייתי שם, אתה לא במאה אחוז נמצא שם. למרות שגם כשאתה מדבר על עצמך, עכשיו גם את זה אתה לא מבין במאה אחוז. זאת אומרת, אני רוצה לאכול. תבין מי רוצה לאכול, למה הוא רוצה לאכול. גם זה אתה לא מבין. אז מה שאני מנסה לומר, שהמטרה של כל ההסברים בעולם וכו' וכו' וכו', זה להביא אותך למצב שתתחיל להבין מה אתה מדבר, מה אתה חושב, להבין במאה אחוז, לא להבין ב... זאת אומרת, אני רוצה לאכול, מי רוצה, מה רוצה, למה רוצה, איך רוצה, איך מוצא רצון. יש לך הבנה מלאה של התהליכים. פרפר, אתה מבין הכל, אתה יודע הכל. יותר מזה. נגיד פרפר, אתה יודע מי אתה אמא שלו? לא, אז זה גם סוג של חוסר ידיעה. אני אביא אותך למצב, הלימוד הזה יביא אותך למצב שכשאתה תדבר על הפרפר, אתה תדע הכל על עולם הפרפרים, אתה תדע כמה פרפרים יש בעולם ברגע נתון, אתה תדע איפה יש פרפרים עכשיו בגלקסיה בצד השני, הכל אתה תדע. אתה תדע את כל האינפורמציה המלאה על כל היקום כולו. זה כמו לאסוף את כל האינפורמציה המלאה על כל היקום כולו. בבת אחת, ואז שאתה אומר משהו, אתה באמת מבין, לפי סך כל האינפורמציה הקיימת בעולם. לא רק כל האינפורמציה הקיימת, כל אינפורמציה שיכולה להיות קיימת. זאת אומרת, גם מה שנמצא לי ביקומים מקבילים, אני מודע לזה. את כל המידע הקיים. ואיך מגיעים לכל זה? לא, אתה יכול לדעת, דוגמה, מה עכשיו כל זה. זה מספיק לך. איך אתה יכול לדעת את כל זה? אתה צריך לצאת החוצה מהזמן והמקום, ופעם אחת להסתגל על מה שקורה פה. אם פעם אחת תצא החוצה מהיקום שלנו, בתפיסה תצליח לצאת מהיקום, ותצליח לצאת מכל היקומים האינסופיים, ופעם אחת תצליח לצאת החוצה, כאילו לא רק שתראה, לא אני אומר לך תצא מהיקום תראה את היקומים, אלא תצא מכל מה שקיים, פעם אחת תסתכל על מה שיש בתוך פרספקטיבה מלאה של אין, ותראה, ואף על פי כן אתה צריך להיות מודע ליש, כי אם אתה רק אין, אז אתה גם לא רואה מה קיים. צריך לצאת החוצה, ובו זמנית להסתכל על מה שקורה פה. עכשיו זה הפוך, כי אם אני מסתכל אז אני בפנים, אני עדיין יש, אז איך אני יכול להסתכל לו בחוץ? אתה כאילו צריך לצאת מהתמונה המלאה ולראות אותה, אבל אני חלק ממנה, אז איך אני יכול לצאת ממנה ולראות אותה? אם אני לא קיים, איך אני רואה אותה? אף על פי כן. אתה יוצא החוצה, אתה רואה הכל, ואז פעם אחת נפל לך הסימון מה הסיפור פה. פעם אחת אתה מבין מה קורה. פעם אחת. שפעם אחת הראה לסימון, והבנת ש... כן, כן. מה הבנתי? כל מה שאני אגיד לך זה לא יכול להיות מדויק. למה? כי מה שאני אגיד לך זה תמיד חלקים של משהו.
בסוף תבין רוח, שולחן, תפוז, מה אתה רוצה, איזה חלק שלך? אתה בסוף תבין משהו שהוא מחוץ לכל הסיפור. ואיך אתה עושה את זה? רגע, ואיך אתה עושה את זה? על ידי שאתה לוקח דברים קטנים, אתה יוצא החוצה, מסתכל, דוגמה, מישהו אומר לך משהו, נסה לראות את זה מבחוץ. אתה חושב, אני רוצה לסדר את הבית אחרת. צא החוצה מהבית, תסתכל על עצמך מבחוץ, כאילו תתחיל לראות את עצמך מבחוץ, למה אני רוצה לסדר את הבית ככה? ממה זה מושפע? תתחיל לראות את עצמך מבחוץ. תתחיל לראות תהליכים מבחוץ. מישהו מקלל אותך, למה הוא מקלל אותי? מישהו נותן לך מתנה, למה הוא נותן לי מתנה? תתחיל לראות את זה מבחוץ, עוד זוויות, עוד היבטים וזה, וברגע שאתה מתחיל לתרגל את זה, אתה בסוף מגיע למצב שאתה רואה את כל המציאות מבחוץ. כאילו מי שרואה בחנות נעליים, אומר איזה נעליים יפות, והוא לא מצליח לראות מבחוץ, למה אמרתי שהנעליים יפות, אז איך הוא יכול לראות את כל התמונה מבחוץ? ופשוט בונים, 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 בונים. עכשיו זה נראה למה התנשף, זה נראה לך מוקב. זה נראה לי קשה, זאת אומרת, זה קשה יותר ככה. בסדר, נספות קשה, יפה, תשובה. אני אומר לך, שאם עושים את זה מסודר, זה הרבה יותר קל ממה שאני אומר לך. בטח שעושים את זה מסודר, אבל זה קשה לעשות את זה מסודר. אבל אתה יודע, אתה מפספס... אני מפספסת כמה חוויות כשאני עושה את זה, אני עושה את זה המון, כאילו, חיה בגוף שלישי. נכון, אבל המטרה לא, צריך גם וגם, גם וגם. אז זה בוס, גם וגם. נכון. צריך מוח סופר, כאילו צריך שם עכשיו יהיה כבוי ודולג בו זמנית. רגע, תראו, יש בזה שכל יפה, מחשב, כמה פעולות הוא יכול לבצע בשנייה, לפי כוח העיבוד שלו, נכון? המעבד יכול בשנייה אחת לעשות מיליון פעולות, לפי העוצמה שלו עכשיו. כשהוא מתחיל לעשות את הפעולות, בעצם מתבזבזת לו אנרגיה, אבל הוא לא יכול לעשות גם פעולות. זאת אומרת, מה ייתן למחשב אפשרות לעשות אינסוף פעולות בשנייה? אם בעצם הוא לא מבזבז אנרגיה, אתה לא מבזבז אנרגיה, שהוא כבוי. זאת אומרת שרק מחשב כבוי יכול לעשות אינסוף פעולות בשנייה. זאת אומרת, אם אתה צריך לכבות את המחשב, תוכל לעשות מה שאת רוצה. אבל הפונקציה אבל של כמה פעולות בשנייה שעה, זה פונקציה של אנרגיה? אני אמר לך בשורה התחתונה, אנחנו לא בשיעור מחשבים עכשיו. בשורה התחתונה, אם תשימו לב, אני רוצה להסביר פה עוד היבט. מה שדיברתי היום, זה בעצם הייתה הרכבה של המון דברים שדיברנו עד היום. אני כאילו רוצה להראות לכם איך דברים בסוף מתחברים. עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, ועכשיו אתה יכול להבין מה... נראה, מי שנגיד אני נעשה פעם ראשונה, גם מבין, אבל מבין את זה אחרת לגמרי, מי שכבר שמע את כל ההגדרות, ויותר הגדרות. מה שאני בעצם בא להראות, שככל שאתה לומד עוד ועוד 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 ועוד, פתאום תהליכים, פתאום גם דברים מתמלאים לך מעצמם. זאת אומרת, אם הבנת משהו אחד, אתה במכה אחת עכשיו הבנת עוד מיליון דברים. זה כמו נגיד איזה שורש מסוים, שאם אתה חוטף אותו, במכה אחת פתרת 100,000 דברים. נכון, נכון, בטטריס, נגיד לדוגמה, יש לך, אתה בונה איזה פירמידה, אתה אומר איך אני יכול להפיל אותה, מספיק אחד נכנס למטה, כל הבינה נפל. מה שאני אומר שגם ברמה של ההבנות, ככל שאתה מבין יותר לעומק, יותר לעומק, עכשיו שתבינו, נגיד מי שמבין מה שדיברנו היום, הוא במכה אחת הבין עוד מיליון, במכה אחת נפתרו לו עוד מיליון שאלות נוספות בתחומים אחרים. ואם אתה נכנס יותר לעומק או דרך פנימה, אז אתה במכה אחת יכול לזה. עד אתה מגיע לראשון, ואז אתה מפיל את כל הבניין. זה אומר שבא לי יותר מחכה. יאללה. אולי. נעשה הפסקה ונעשה יותר מה. רגע, רגע. אתה אמרתי שאתה יכול לדעת מה שיש בסין. אתה יודע, נניח, אתה יודע את כל... אני לא רק יודע מה יש בסין, אני לא רק שאני יודע עכשיו מה יש בסין, אני גם יודע עכשיו מה היה, עובד ויהיה בסין ובכל מקום אחר על כדור הארץ, כולל בחוץ לכדור הארץ, כולל בכל נקודה, כלשהי ביקום הזה או ביקום אחר, והכל אני יודע בו זמנית. יש פה מישהו שישב. אני אתן לך את התשובה. התשובה היא שאתה לא מספיק חכם להבין את התשובה שלי. זה אני שואל. אני לא רק שאני יודע מה קורה, מה היה עובר ויהיה בכל מקום אפשרי ביקום כולו, מקום זמן, בכל מקום זמן אפשרי ביקום אחר, לא רק שאני יודע את כל זה, אני גם יודע את כל זה בו זמנית. זאת אומרת, אפילו רגע אחד אין לי שאני לא יודע משהו. אני מבין מה שאתה אומר, ועדיין. אתה רוצה שאני אתן לך אינפורמציה מאיזה... איך תבין את זה? מה תבין? אני מבין מה שאתה אומר, אני חושב שאני מבין מה שאתה אומר. אוקיי. טוב, בוא נתקדם קדימה. רבי נחמן אמר כזה דבר, יש אור אין סוף. רב תראו איזה אופי, יש אור אין סוף. והאור אין סוף הזה הוא מאוד גדול, ואי אפשר לקבל אותו
אלא כולו בבת אחת. זאת אומרת, אתה לא יכול לתת חלק, אי אפשר חלק מהתשובה. או שתבין הכל, או שהראה הכל או כלום. או שתבין פעם אחת את כל מה שהסבירו לך, או שתפסת אותו בבת אחת, או שכאילו כמו נגיד אין סוף מספרים, אני אומר לך, בוא תנסה לראות את כל אין סוף מספרים. עכשיו לא משנה כמה תראה, זה לא אין סוף. אתה רואה את הזווית הזו, אבל אתה לא ראית את זה. עכשיו, אין סוף, אם תצליח פעם אחת לראות אותו, תפסת אותו. אם לא, אהבו אותך. עכשיו, רבי נחמן אומר, יש אור אין סוף. והאור אין סוף הזה הוא גדול, ואי אפשר בבת אחת להבין אותו. סליחה, אי אפשר להבין אותו אלא בבת אחת. ורבי נחמן אומר, אז איך תבין את האין סוף הזה? איך נבין אותו? אז רבי נחמן אומר, אתה צריך למצוא מישהו חכם, שהוא יודע לקחת את האין סוף הזה, ולחלק אותו לחתיכות קטנות, וכל פעם לתת לך עוד חלק, עוד חלק, עוד חלק, עוד חלק, וכשתבנה את הפירמידה, עכשיו אתה יכול לטפס בסולם ולראות את האין סוף, להשקיף עליו. ורבי נחמן אומר, ואיך אתה יכול לזהות, רבי נחמן שם מדבר על המשיח, כל מיני סיפורים, הוא אומר, ואיך אתה יכול לזהות את הצדיק שיכול לחלק את האין סוף, ומה הוא אומר? הוא אומר, הצדיק יש לו טכניקה, שהוא באמצעותה לוקח את האינסוף, מחלק אותו לאינסוף חלקים, ונותן לך כל פעם חלק קטן, כדי שבסוף תוכל לראות את האינסוף כולו. מה הטכניקה של רבי נחמן אומר? באמצעות המה שלו. מה? מ-מ-ה? יש דבר שנקרא מה, ובאמצעות המה, הצדיק לוקח את האינסוף, מחלק אותו לחלקים, מביא לך. מה זה מה? מה זה כלום? באמצעות כלום, יש איזו טכניקה מסוימת שהצדיק הוא כלום, והוא לוקח את הכלום שלו, באמצעות הכלום שלו, באמצעות הסכין, זה כמו סכין, זה כמו סכין ב... אתה לא מאמין, חושב שאתה חותר. כן, אבל הצדיק שאין לו ידיים, אז הוא כלום, אז הוא לוקח את הכלום שלו, שזה אינסוף כוח, ולוקח את האינסוף, לוקח את האינסוף הזה, מכריך אותו, מכריך אותו לחלק לחתיכות קטנות, ואז הוא מגיש לך, בוא תוכל, הנה עוד חתיכות, חתיכות. נכון, אבל רבי נחמן אומר שם עוד משהו, רבי נחמן אומר שהצדיק הזה, איך אתה יכול לדעת אם אתה יכול ללמוד ממנו או לא? לפי אם הוא נוקם ונותר כנחש. הצדיק הזה צריך להיות נוקם ונותר. יפה. רבי נחמן אמר שאם אתה פוגש צדיק שהוא לא נוקם ונותר, אתה לא יכול ללמוד ממנו. אין לו סיכוי. למה? כי הוא עדיין מחפש את עצמו. מי שלא יכול לנקום ולנטור, מי שלא יכול להיות אכזרי, בן בליעל, רשע, מרושע, פושע, מי שלא מסוגל להיות הפושע הכי גדול בעולם, לא ראוי להיות צדיק. וגם מי שלא יכול להיות הצדיק, גם מי שלא יכול להיות הצדיק הכי גדול בעולם, גם לא ראוי להיות פושע, גם כדי לקבל את התעודה של הפושע הכי גדול בעולם, גם בשביל זה צריך להתאמץ. אתה צריך להיות כל כך צדיק כדי להיות פושע. כדי לשקר אתה צריך לדעת מה האמת. כדי להיות אכזרי אתה צריך להתאכזר על הרחמנות. אם אתה לא מספיק רחמן, אז זה לא חוכמה של האכזרי. אתה צריך לקחת את הרחמנות, להתאכזר אליה ולהיות אכזרי. זה אכזרי אמיתי. שהוא יש לו רחמנות ובכל זאת מתאכזר. זה בכלל אכזרי. גם כדי לקבל תודה של פושע צריך לעבור בית ספר. אוקיי? עכשיו. כן, מה שאת שומעת. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, זה שרבי נחמן אומר שהצדיק, התפיסה הכללית אומרת שצדיק הוא לא נוקם ונותר, הוא לא זה, הוא אל תעשן לי שם חשיש, נכון? אל תעשן לי שם חשיש, תהיה צדיק, תהיה באשרם, המדבר, מה שזה לא יהיה. אני אומר, לא, צדיק כזה שהוא נמצא באשרם, הוא לא יכול. צדיק כזה שנמצא באשרם, הוא לא יכול לעזור לך, הוא עצמו חולה. למה הוא הולך לאשרם, אתה חושב? הוא חולה. למה בן אדם עושה מדיטציה? כי אין לו מה להסביר, הוא לא יודע להסביר, אז הוא מעדיף לשתוק, שלא יגלו שהוא לא מבין. למה חשב? תכף פיתחו את שיטת המדיטציה. בא אחד למורה שלו, אמר לו, אני רוצה לשאול לך שאלה. אמר לו, תתחיל לשאול שאלות. עכשיו, המורה קלט שאין לו תשובות. אז אמר לו, תקשיב, אני אסביר לך את השיטה. השיטה היא פשוט שב שם, תשתוק, חכה שתבין. זה הכל. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור, מה אתה אומר? זה כאילו עשו סוג של תפקיד, במקום שלא מה להסביר, אז הוא אומר, אני אשתוק. בכל מקרה, רבי נחמן אומר שצדיק אמיתי זה צדיק, אבל יש הרבה צדיקים, אבל אם אתה רוצה צדיק שיכול, יש הרבה רופאים, אבל יש רופא אחד ששאול את התרופה. אוקיי. אתה רוצה לרופא ששאול את התרופה, אתה צריך למצוא צדיק שהוא נוקם ונותר. אז תגיד רגע, אם הוא נוקם ונותר, איך אני יודע שהוא צדיק? אבל נוקם ונותר כנחש. מה זאת אומרת נוקם ונותר כנחש? אתה יודע מה זה נוקם ונותר? מה זה נוקם? נוקם זה שאם פגעת בו הוא פוגע בך, אבל נותר, נותר פינה, זאת אומרת, לא משנה זה, הוא יזכור אותך כמו נחש, אחרי 1,000 שנה הוא יגיד לך. בגלל שיש לו אגו וגאווה והוא מניאק, תוסיף עוד כמה קללות, אתה פגעת לו באגו, הוא עכשיו רחם לך את זה בפנקס, בעוד 100 מיליון שנה אתה תבוא, תגיד, לא רק אתה תבוא,
בעוד 100 מיליון שנה הוא יפגוש את הנכד של הנכד של הנכד של הנכד של הנכד שלך ויגיד לו אני זוכר את אבא שלך וזה וזה ועכשיו אני נוקם בך על כל מה שהוא עשה לי פעם ואף על פי כן הוא ישאיר את הפנקס פתוח הוא לא יסמן וי יגיד לו אתה עכשיו אתה מבין גם אותה אז מה צדיק בו? למה? לדעת כמה מקצועי צריך להיות כדי לזכור משהו כל כך הרבה זמן? לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך.